שלום מאזינים יקרים וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט ריפוי עצמי והיום פרק 33 אנחנו מדברים על איזון הורמונלי. ומה זה איזון הורמונלי? איזון הורמונלי בעצם כל התהליכים בגוף שלנו שקורים, הם קורים באמצעות הורמונים. עכשיו מתי שאנחנו, אפשר לשאול את המילה הורמונים ואיזון הורמונלי, מתי שאנחנו רוצים לאזן את ההורמונים שלנו, אז הדבר האוטומטי שאנחנו רוצים לעשות זה ללכת לרופא ולקבל תרופות, כי אנחנו באמת מאמינים שיש לנו שליטה על התחום הזה של ההורמונים בחיים שלנו. ובפרק הזה מאוד מאוד רצינו להנגיש. איך, איך בעצם אנחנו יכולים להשפיע על האיזון של ההורמונים שלנו, גם באמצעות שינוי בתזונה וכל מיני דברים כאלה, אבל בעיקר בעיקר בעבודה על... מה שגורם בחיים שלנו שמשפיע על אותם הורמונים. אז הבאתי את פזית פרטוש פרסי שהיא נטורופטית, ומומחית עם ניסיון בינלאומי, שממש חקרה את הדבר הזה, אפילו כתבה ספר שנקרא הורמוניה, את כל הנושא הזה של ההורמונים, ובעצם גם היא וגם אני, אני פזית חלקה את הידע המקצועי, מדעי, שהיא מביאה לכל התחום הזה של ההורמונים, ואני הצגתי את המידע של רפואת על בעצם של איך דברים, מה קורה בחיים שלנו שמייצר את החוסר איזון ההורמונלי, איזה קונפליקטים קשורים לאיזה סוג של בעיות. דיברנו פה באריכות על בלות התת על שינה, על עייפות כרונית, על, על עודף פעילות, תת-פעילות של בלות התת ועוד הורמונים אחרים כמו קורטיזול, מלטונין ו... Uh, וכל מיני הורמונים בגוף, דיברנו גם קצת אפילו על אינסולין ו, uh, ועל כל מערכות שונות בגוף שלנו, ש... אני חושב שזה באמת מידע שכל בן אדם צריך לדעת, uh, בטח אם אתם סובלים מאיזושהי בעיה שקשורה uh, ל... עם איזושהי בעיה שקשורה ל... ל... להורמונים כמו בלוטות התריס או, או סכרת מסוג כזה או אחר, כי uh, okay. המידע בפרק הזה ממש יפתח לכם את ה... הבנה ויפתח לכם את הגישה ללא רק מה אפשר לעשות ברמה הרפואית, ההתערבות הכימית עם הגוף שלנו, אלא מה אנחנו יכולים לעשות ברמה הפרקטית, רגשית, רוחנית, נפשית, אורח חיים, כדי לאזן את עצמנו הורמונלית ולייצר יותר איזון והרמוניה ורווחה נפשית וגופנית דרך הפרספקטיבה הזאת של הורמונים ואיזון הורמונלי. אז אם אתם פה פעם ראשונה, נעים מאוד, אני דן לוסטיג ואני יוצר הפודקאסט הזה, פודקאסט ריפוי עצמי, שבפודקאסט הזה המטרה שלי זה להנגיש ריפוי עצמי לכל בן אדם בעולם. זאת אומרת, להפוך ריפוי עצמי לדבר קל, פשוט, נגיש וזמין עבור כל בן אדם. זה המסע שאני נמצא בו כבר ב-12 שנים האחרונות. אני מטפל בשיטת רפואת על ושיטת פרואקטיב, uh, אני מכשיר מטפלים בשיטה הזאת ואני מעביר תהליכים uh, לריפוי עצמי, שאני, יש לי תהליך שנקרא התהליך השלם לריפוי עצמי, uh, ובשנים האחרונות יצא לי לעבוד עם מעל 17 אלף תלמידים, אנשים שעברו אצלי, uh, מעל 3,000 אנשים שעברו אצלי תהליכי... עומק ויש לי המון המון ניסיון מהמפגש שלי עם המון המון אנשים, אני גם הנציג הבינלאומי של שיטת רפואת-על בישראל, ו וזהו, זה מה שאני עושה, והמטרה שלי בפודקאסט הזה, כמו שאמרתי, זה לאפשר לכם לרפא את עצמכם. לרווחה נפשית ולרווחה גופנית. אז אני מקווה מאוד שתפיקו ערך מדהים מהפרק הזה. אם אהבתם את הפרק, בבקשה, כמובן, תמיד שתפו אותו, ואני מקבל תמיד פרגונים על, על השיתופים שלכם ועל התגובות שאתם מקבלים, אנשים שמשתפים איתם את הפודקאסט הזה, אז זה כיף לי לקבל וכיף לי לראות, וגם כיף לי לראות שכל חודש וכל שבוע יש יותר ויותר ויותר צפיות בפודקאסט. אז אני מודה לכם על ה... על ה... חלק שלכם בשליחות להפוך את, את החברה שלנו לחברה בריאה יותר, מאוזנת יותר, שמחה יותר ושלווה יותר בעבורנו ובעבור הילדים שלנו. אז כמובן, אם עדיין לא עשיתם את זה, אז... תירשמו לערוץ שממנו אתם צופים בין אם זה ב... אנחנו משדרים את הפרק הזה גם ביוטיוב בווידאו וגם בספוטיפיי באודיו וגם בעוד כל מיני פלטפורמות כמו אפל פודקאסט וכאלה אז אם אתם אוהבים את הפודקאסט הזה ואתם מתחברים ואתם מקבלים ערך בבקשה תנו איזה דירוג בספוטיפיי או באפל פודקאסט תכתבו איזה תגובה ביוטיוב כדי שהאלגוריתם יעזור לפרק הזה להגיע ליותר אנשים ולהביא יותר ריפוי. אהבה אחידה עולם. אז קדימה, בואו נתחיל בפרק המרכזק הזה, שנקרא איזון אורמונדכי. שלום פזי. שלום דן. העניינים? בוקר טוב, מה שלומך? וואי, האמת ש... טוב, טוב. הלכתי לישון כזה באנרגיות ממש ממש טובות, עשיתי איזה סשן של שאלות ותשובות לתלמידים שלי. וזה ממש הרים לי את התדר, וישנתי, ותוך כדי שאני ישן אני מרגיש את ההרגשה הנעימה הזאת, וקמתי לתוך ההרגשה הנעימה הזאת. האמן. למרות שלא ישנתי טוב בלילה עם הבייבי החדש. כן. אז אם שאלת, מה איתך? אני מצוין, <laughs> כיף להיות פה. אז היום אנחנו יכולים לדבר על איזון הורמונלי. ואני חושב שמה שהולך להיות מיוחד בפרק הזה, זה שאנחנו שנינו הולכים לתת כל אחד את הגישה שלו. Mm -hmm. את בעצם מגיעה מהתחום המדעי, את תזונאית. אני נטורופטית. נטורופטית, yeah. uh, והתחום המומחיות שלך כתב ספר שקוראים לו הורמוניה, oh. ותחום המומחיות שלך זה איך לייצר ולאפשר איזון הורמונלי של כל מיני הורמונים וכל מיני מנגנונים שונים בגוף. Uh, את מתמחה בעיקר ב, בתזונה ו, והתנהלות, נכון? Mm. תזונה ו, ו, ברמת ההתנהגות וברמת ההתנהלות כדי להגיע לאיזון הורמונלי. ההתמחות שלי היא ההתמחות בתחום הרגשי-נפשי, מה אנחנו יכולים לעשות ברמה הרגשית-נפשית כדי להגיע לאיזון הורמונלי, ואני מאוד מאוד מאמין בשילוב של שני הדברים האלה. תמיד כשמישהו מגיע עם בעיה כזאת או אחרת, אני תמיד ממליץ להשלים את הטיפול הרגשי עם גם uh, איזשהו ייעוץ או, או תהליך... Uh, תזונאי שאפשר בטוח גם להיעזר בספר שלך ובטח גם להיעזר באחד מהתהליכים שלך לצורך הדבר הזה. מעולה. אז מה זה איזון או שאנחנו אומרים איזון הורמונלי? מה באמת אנחנו מתכוונים? אז מאוד מעניין. אני נטורופטית מגיל 24. ממש. נטורופטית עם תעודות ועם כל ההכשרה המקצועית. כבר ארבע שנים. כן. כבר <laughs> <laughs> למעלה מ-22-26 שנה. וואו, wow, כן. יפה. ולקראת ו... גיל 40, mm -hmm. בואי 40, הגוף שלי השתנה, והתחלתי להרגיש לא טוב. הייתי קמה בבוקר ובוכה, לא מרגישה טוב, אין מצב רוח, ואני בן אדם שכל הזמן עשה את הדברים הכי נכונים, הכי בריאים. אם זה פעילות גופנית, ולאכול בריא, וגם לעשות מדיטציות, וטיפול של גוף נפש, דמיון מודרך, המון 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 דברים, ש so called בריאים שעשיתי, ועדיין חוויתי איזושהי אה, ירידה גופנית שלא ידעתי למה. לא הבנתי מה קורה בגוף שלי. בדיקות אדם היו תקינות, מה שמצד אחד אה, שימח אותי, אבל מצד שני אמרתי, רגע, אז מה קורה? אז איפה הבעיה? בדיוק, איפה? ואז הבנתי, נחשפתי לתחום שלם שנקרא איזון הורמונלי. וברגע שעשיתי את הבדיקות הנכונות בקופת חולים, וברגע שעשיתי את השינויים שהייתי צריכה לעשות, אפילו בפעילות גופנית, כי פעילות גופנית חשוב שהיא תהיה מותאמת גם לאיזון ההורמונלי. כן. לדוגמה, אני הייתי קמה בבוקר, מאוד מוקדם, בגלל שהקורטיזול שלי היה קופץ מאוד מאוד חזק ומאוד גבוה בבוקר, ואחר כך מתרסק לקראת שעות הצהריים. כן. אז בבוקר הייתי קמה עם מלא אנרגיה, נכנסת לנעלי התעמלות, מתחילה לרוץ, עושה הריצה של עשרה קילומטר. עשרה קילומטר. כן, okay. עשרה קילומטר. על הבוקר, ככה בקטנה. כי היה לי המון אנרגיה בגוף. וואו. הקורטיזול הזה. אבל ברגע שהבנתי שהקורטיזול שלי בעצם הגיע לפיק מאוד מאוד גבוה בבוקר, ואחר כך מתרסק לקראת שעות הצהריים והערב, אז לי. כדי לאזן ולא לעשות abuse לקורטיזול בגוף ולבלוטות האדרנל שמשפיעות על בלוטת התריס וכולי וכולי, אז הייתי צריכה לעבור לפעילות אחרת. וזה מאוד קשה למישהו שרגיל לרוץ ולהיות עם אדרנלין מאוד גבוה, ואנדרופיני והכול, להגיד לו, להגיד לי, תפסיקי לרוץ. ואיזה פעילות התחלת לעשות? התחלתי לעשות פעילות יותר קצרה, יותר מרוכזת, פחות זמן, כי קורטיזול, לדוגמה... כשעושים פעילות גופנית, אחרי 45 דקות, מתחיל, הגוף מתחיל להפריש קורטיזול בגרמות גבוהות. Okay. אז אם אנחנו לא רוצים להגיע לפיק הזה, אצל חלק מהאנשים זה נכון לא, לא לעשות את זה, אז פעילות צריכה להיות יותר קצרה ומרוכזת. Okay. עברתי ליוגה, עברתי לפעילות של חדר כושר, יותר אפילו נשימות ויותר רוגע, ולדעת מתי לנוח, ולא להיות סוס עבודה כל הזמן וכולי וכולי. יפה. אז זה הנושא של איזון הורמונלי. אז בעצם כשאנחנו מדברים על, על הורמונים, ההורמונים בגוף שלנו הם אחראים כמעט על כל התהליכים שקורים בגוף שלנו בעצם, נכון? כן, בהחלט. אז בואי תספרי קצת על, על, על מה זה, מה, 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 טיפה מה זה הורמונים, מה התפקיד שלהם בגוף, על מה הם אחראים, על איזה תהליכים הם משפיעים בגוף ומה הסימפטומים הגופניים כן. שקשורים לדבר הזה. יש לנו אה, המון, מאות ואולי אלפים של אה, הורמונים בגוף. אני מתרכזת בעשרה הורמונים עיקריים. הורמונים מסוג של חלבונים בעצם. חלבונים או שומנים. Okay. הורמוני המין עשויים אפילו משומנים. Wow. והבסיס שלהם היא קורטיזול. מקולסטרול. כן. Okay. מכולסטרול. Okay. קולסטרול wow. שהוא אויב העם, במרכאות. Okay. אה, הפכו אותו לכזה, אבל קורטיזול... קולסטרול הוא חיוני בשביל המערכת ההורמונלית שלנו. אוקיי. Okay. ולכן זה נותן מחשבה לגבי מי שמוריד. אנחנו נדבר, אנחנו נדבר על זה, אנחנו ניכנס כן. לפרטים של, של, של כל מיני, יש מלא קטגוריות של הורמונים, אני חושב שאפשר כן. לעשות איזה כן. סדרה שלמה של פרקים, ובפרק הזה אני רוצה לשאול שקודם כל נתרכז באופן הכללי. למה, ל, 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 לאיזה, למה זה הורמונים, לאיזה הורמונים אנחנו צריכים לאזן בגוף שלנו ואיך אנחנו מאזנים אותם. ו, ושנייה שנבין שנייה את העולם הזה, שנבין את הדבר הזה רגע אחד, כדי שנוכל להבין יותר טוב מה שקורה בגוף שלנו, כדי שנוכל לקבל יותר שליטה mm -hmm. בחיים שלנו על האיזון ההורמונלי שלנו. <אז, אז הורמונים הם חלבונים או שומנים, מולקולות חלבוניות או שומניות, שיודעים לעשות דברים בגוף. Mm -hmm. פשוט ככה, זה, זה כימיה. משפיעה על השינה שלנו, על חשיבה, על ריכוז, על מראה העור, על טונוס שרירים, על צלוליטיס, אם יש או אין צלוליטיס. זה קשור לזה. זאת אומרת, המון דברים, על כמובן על... של מצב רוח, סוכר, משקל הגוף, המון... מטאבוליזם, עייפות. על... על... מטאבוליזם, היפות. תשוקה, תשוקה מינית. איזון בין אנרגיה זכרית לאנרגיה נקפית. כן, אתה כבר לוקח את זה למושגים של הגוף נפש, זה כן, זה לגמרי זה. אבל איזון בהרמונים הזכרים ובהרמונים הנקפיים שלי. לגמרי. משפיע על האנרגיה ואפילו על האופי שלנו. כי אם אני אומרת לך שלקראת גיל 40 הייתי קמה בבוקר ובוכה, עד שלא הבנתי מה קורה לי, הייתי בטוחה שהאופי שלי השתנה. שכבר לא בא לי לראות אנשים, mm -hmm. לא בא לי לצאת, אין לי מוטיבציה, לא להתלבש, לא להתקלח, ממש כלום, זה סוג של, אה, ממש מרגישים כמו דיכאון. Mm -hmm. אז, אז זה משפיע אפילו על איך שאנחנו תופסים את עצמנו, ערך עצמי, המון המון דברים. את יודעת שהזוגיות שלנו, אחד מהדברים הכי מדהימים שאפשרו אה, לזוגיות שלנו להצליח, ואחר כך גם לימדנו את זה בכל מיני קורסים שלנו של זוגיות, זוגיות פרואקטיבית, אה, זה שקראתי ספר של רומן גירי, הספר החדש שלו, זה גברים ממאדים נשים מנוגה. כן. Yeah. לא, ג'ון גרי, לא, זה, ג'ון גרי. והוא כתב שם ממש על ה, על, ה, על, ה, על השינוי ההורמונלי שאישה חווה, מחזורים של הווסת שלה, ו ואיזה, ואיך זה משפיע על ההתנהגות שלה, ומה אתה גבר צריך לעשות. ואחד מהדברים מה שהוא אמר, שלפני שהיא מעלה את ההורמונים הנגביים שלה, אז היא תעשה לגבר מבחן, כי היא צריכה להוריד את רמות. הטסטסטרון בעצם, את הרמה של ההורמונים הזכריים ש... להוריד את רמת ההורמונים הזכריים שלה כדי שתוכל להרים, להרים את רמת ההורמונים הנקביים שלה. אז מה שהיא תעשה לפני שהיא נכנסת לווסת או לפני שהיא נכנסת לביוץ, היא תעשה איזה מבחן לגבר, לראות עד כמה הוא מעלה את רמת ההורמונים הזכריים שלו. אז אם לפעמים אנחנו מגיבים לדרמות של האנשים שלנו במקום של קיבוץ ואנחנו לפעמים רק ילדים קטנים ואז כאילו זה מייצר עוד יותר תסכול, אבל אם דווקא ברגע הזה שיש איזה מבחן כזה או שיש דרמה כזאתי, אתה כגבר תעלה דווקא את האנרגיה הזכרית יותר קשוב ויותר מחובר לעצמך, אתה תיתן את הביטחון uh, לעבור את התהליך שהיא צריכה לעבור. וזה יצרנו פריצת דרך אדירה, ב... רק להבין את ההורמונים ואיך הם, uh, את הדינמיקה ביניהם. כן. בתחום של הזוגיות. מדהים. מנגלונים אבולוציוניים. כן. כן, מדהים. Uh, בהחלט מדהים. אז אני יודע שיש הרבה אנשים שמתמודדים עם, uh, עם uh, בעיות כמו חוסר איזון בבולוטת התריס. נכון. שקשורה להורמונים. נכון. יש אנשים שמתמודדים, לא מעט אנשים שמתמודדים עם נושאים של סוכרת mm -hmm. מכל מיני סוגים. יש המון אנשים שהם מתמודדים עם עודף משקל והשמנת יתר, יש הרבה אנשים שמתמודדים עם, עם קושי בשינה. Mm -hmm. ובקושי באיזון הורמונים של שינה, אולי לא קוראים לזה ככה, אבל פשוט אני, אני בעייפות, קשה לי להירדם, קשה לי לישון. Mm -hmm. הרבה אנשים חווים בעצם מרידה בהמון המון רמת האנרגיה שלהם, זאת אומרת, הם מאוד עייפים במהלך היום, mm -hmm. uh, בעיות שינה, בעיות בתפקוד המיני, בעיות בחשק המיני, uh, uh, בעיות של גיל המעבר, אז בואו נתחיל כזה uh, לדבר כזה על נושא נושא, נתחיל לתקוף נושא נושא, וכל נושא, את תתני את ה... את הידע שלך, ואני אתן גם כן מהידע שלי, ולפי דעתי ככה, מי שמאזין לפרק הזה יכול באמת להתערם הכי הרבה. אוקיי. איפה היית רוצה להתחיל? בוא נתחיל עם בלוטת התריס. בלוטת התריס. בלוטת התריס זו בלוטה שאחראית על הרבה דברים, אבל היא מייצרת בסך הכל הורמון אחד. היא מייצרת למעשה שני הורמונים, היא מייצרת ארבעה הורמונים, T1, T2, T3 ו-T4. אנחנו מתרכזים בעיקר ב-T3 ו-T4, ובפרוטוקולים של הרפואה מתרכזים בעיקר ב-T4. <narratives> כל מי שלוקחת U-T-Rוקס, אלטרוקסין וכולי, איזשהו טיפול לבלוטת התריס, לתת פעילות של בלוטת התריס, לוקחת את ההורמון T4. במקום שהבלוטה תפריש, היא לוקחת את זה בצורה קיצונית. בדיוק. עכשיו... אבל ה-T4 הוא לא ההורמון הפעיל. אבל שנייה אחת, בואי נביא שנייה, בלוטת התריס זאת בלוטה... אנדוקרינית, שיושבת כן. פה בגרון, נכון. והיא בעצם אחראית על האיזון של המטאבוליזם בגוף, נכון? הבלוטת התריס מייצרת את ה-T3 ו-T4, היא מייצרת בעיקר T4, שהופך ל-T3, וה-T3 הזה יודע לעזור למיטוכונדריה, להפעיל במיטוכונדריות, שזה הכור האטומי של התא, שמייצר אנרגיה, כן. אנרגיה וחום, אז היא יודעת לייצר שם אנרגיה וחום. זה מה שההורמון של בלוטת התריס יודע לייצר. אז בעצם זה מווסד, מה שמווסד את רמת האנרגיה בגוף שלנו. כן, מייצר אנרגיה וחום. זאת אומרת, בלוטת התריס מייצרת את ה-T4, כן. בתוך הכבד, הכליות ובתאים, הוא הופך ל-T3. Mm -hmm. זה ההורמון הפעיל שיודע להיכנס אל תוך האזורים שיודעים בגוף ובתאים לייצר אנרגיה. כן. כל מה שה-T3 הזה יודע לעשות, זה לייצר אנרגיה וחום. Mm -hmm. זה אומר ש... זה ש... כלום ש... וזה הכל. שזה זה, זה בעצם זה הכל. כל הכוח שיש לנו בחיים האלה. נכון. היית. זה המקור של הכוח שיש לנו בחיים. ממש. אוקיי? אז בעצם בעיות של תת-פעילות של בלוטות התריס, הן באות לידי ביטוי בעייפות מאוד גדולה, בחוסר, במטאבוליזם נמוך יותר, נכון? יכולים להתבטא במגוון סיבות, במגוון תסמינים. אני כתבתי בספר שיש 300 מופעים שונים. לתת פעילות של בלוטת התריס. זאת אומרת, דן, אני ואתה, לצורך העניין, כן. יכולים לסבול מתת פעילות של בלוטת התריס. אפילו בדיקות הדם שלנו יכולות להיות זהות לחלוטין, כן. עם TSH, T3, T4, אבל אתה תסבול מסט אחר של תסמינים, ואני אסבול מסט אחר של תסמינים. אני יכולה לסבול מעייפות, קור בידיים וברגליים, נשירת שיער, מצב רוח, באיות עיכול, אתה יכול לסבול מדברים אחרים, mm -hmm. שהתבטאו בפריחות בעור, עצבנות, נשירת שיער. אובדן של החצי החיצוני של הגבות, okay. סוכר שפתאום יעלה, שומן שפתאום יעלה. כי ה-T3, כאשר הוא מייצר, אנחנו אומרים שהוא עוזר לייצר אנרגיה וחום. בעצם הוא לוקח מאדם סוכרים ושומנים, או מהתאים, לוקח סוכרים ושומנים. תחבר אותם עם חמצן. ויודע לייצר את ה-ATP, את אותה אנרגיה שהגוף צריך אותה, אנרגיה ביולוגית, שמפעילה כן. את כל מה שקורה במה שנקרא הקסם הזה של החיים, כן. חילוף החומרים. אז זה בעצם, כאשר אין מספיק, TR, T3 שמייצר את האנרגיה, גם הסוכר נתקע, והגוף כן. מש... לא משתמש בו, כי אין, אין מה לייצר, כל התהליך של ייצור אנרגיה, כן. של ניצול סוכר תקין, של ניצול אז שומן. אז לזה קוראים תת פעילות נתקע. של בריאות התריס, ועודף פעילות זה שיש עודף ייצור של ההורמון הזה? פה אתה נכנס קצת לדקויות של מה קוראים תת פעילות. תת פעילות היום קוראים רק כאשר רמת ה-TSH, היא... מה uh, זה TSH? TSH זה, זה ההורמון שיוצא מהמוח, מההיפופיזה, ואומר לבלוטה, תתריס, תעבדי יותר או פחות. אוקיי, זה החיבור בין המוח לבל... לבלוטה. כן. זאת אומרת, עכשיו אני רואה שיש לי צורך עכשיו ב... ביותר פעילות מטאבולית, זאת אומרת, אני מזהה שעכשיו אני נכנס לאיזושהי משימה מסוימת בחיים שלי, או שיש לי איזה בעיה שאני צריך לפתור, או שעכשיו הילד שלי רץ בגן שעשועים ואני יודע שעכשיו אני צריך ללכת לרדוף אחריו, או לתפוס אחריו, או לת... אז המוח שולח, שולח פקודה לבלוטות התריסט דרך, דרך ההורמון הזה, ואז בולטות התריסט מייצרת יותר את ההורמון הזה, ואז מכניסה על התאים, ואז יש לי יותר אנרגיה בגוף. כן, אז מה שבודקים דבר. זה את זה בעצם את ההורמון שעובד מהמוח לבלוטה. כן, Okay. TSH יגיב קצת פחות מהר אם יש סכנה, הסכנה זה יותר הקורטיזול והאדרנלין, okay. שאם הילד בורח לאיזה לכביש והוא okay. משהו מסוכן. ה tsh יותר יחייש לנו מצבים שלדוגמה עשינו דיאטה דלת קלוריות ודלת שומן, uh -huh. והורדנו לעצמנו בעצם את חילוף החומרים, כן. Okay. מה שנקרא, זה שם נכנס ה tsh הוא יוריד את הפ... הפעילות שלו. ובלוטת הטריסטורית, הפעילות כל החילוף. אז כמו. זה מה שהם בודקים בעצם בבדיקות הרגילות, אבל הם לא רואים בעצם את ההורמונים שהבלוטה מייצרת. נכון. זאת אומרת, הם רואים את החיבור בין, בין המוח לבלוטה, הם לא רואים את החיבור בין הבלוטה לשאר הגוף. יכולים לבדוק את ה, מה שהבלוטה מפרישה, שזה T4. אוקיי. Okay. וגם הוא לא תמיד מספיק. Mm -hmm. ואיך אני יודעת את כל זה? לא כי אני כזאת גאון, אלא כי סבלתי מזה ולא היה פתרון. כמו mm -hmm. שאמרתי לך, שלקראת גיל 40 לא הרגשתי טוב. כשעשיתי בדיקה של TSA, של ההורמון שמגיע אל הבלוטה, הוא היה תקין, הוא היה פחות משתיים. אבל כאשר עשיתי את הבדיקה של T3 ו-T4, ובעיקר T3, ראיתי שה-T3 היה מאוד נמוך. ואפילו ה-T4 היה תקין, אבל ה-T3 הוא שמייצר, הוא ההורמון הפעיל. ואצלי, לדוגמה, הוא היה מאוד נמוך. מאז שאני עובדת בגישה הזאת ובתהליך הזה ובשיטה הזאת, אני רואה יותר ויותר אנשים. אוקיי, okay, אז זאת אומרת, שבשביל להבין את הסוג של התת-פעילות שלך, אתה צריך לעשות בדיקות דם, לא הסטנדרטיות, לא צריך לבקש בדיקות מסוימות, כמו שכתוב בספר okay. שלך. כן, okay. צריך לבקש... וזה כמו שהמלצתי לעשות. כן, okay. צריך לבקש, כדי לדעת מה המצב האמיתי של בלוטת התריס, צריך לדעת את כל המחזור. Okay. ולא לצאת מנקודת הנחה שאם ה-TSH, מה שיוצא מהמוח ומגיע לבלוטה הוא תקין, זה בסדר, אז זה בסדר, זה ש... בטווח יש הנורמה. יכול להיות שזה משהו שלא עובד בשרשרת אחרי זה. אולי יש משהו בכבד, כי יש הרבה המרה מ-T4-T3 כן. בכבד, אולי שם משהו mm -hmm. קצת תקוע וכולי. אני אתן את ה... אז, אז מה עושים כדי לאזן את, את התת-פעילות? אני, בשיטה שלי מחלקת את זה קודם כל לאבחון. כי צריך שיהיה אבחון כן. נכון, להבין מה קורה. עכשיו, mm -hmm. בלוטת התריס היא לא השחקן היחיד, או היא לא הכלי תזמורת היחיד בקונצרט הזה, שנקרא איזון הורמונלי. כן. ולכן צריך להבין גם מה קורה עם ההורמונים, לדוגמה, של השחלות. Mm -hmm. הרבה מאוד פעמים בלוטת התריס מתחילה לצאת מאיזון אחרי הריון ולידה, לקראת גיל מעבר, שאז יש שם שינויים באסטרוגן ובפרוגסטרון. וברגע שיש שינויים כאלה, אם לדוגמה מחסור בפרוגסטרון, אז זה יעכב ויעשה כמו תת-פעילות של בלוטת התריס, שלפעמים זה יהיה סמוי. כי לא נראה את זה בבדיקות דם. וזה מה שכתבתי בספר, שבעצם צריך לבדוק את ה-T3, ולא לצאת מנקודת הנחה שהכול בסדר, וגם ול... הורמונים נוספים בקונצרט הזה, ההורמונה כי יש פה בעצם הרבה גורמים שמשפיעים על המקומה. יש פה המקר... כמה גורמים, כל... כן, שצריך להפעיל אותם. מדהים. אני רוצה לתת שנייה את, ה... את, ה... את הגישה שלי לגבי תת-פעילות כן. של בלוטוטוטריסט, כי יצא לי לעבוד לא מעט מקרים של תת-פעילות. אבל דן, אני רוצה שתסביר גם מה אתה עושה. אוקיי. Okay. לאנשים 아, ש... لا, ש... שלי, ש... ש... כן. כן ש... אז ש... אני, אני דן לוסטיג, אני מומחה לריפוי עצמי. אני מלמד תחום שנקרא רפואת על, שזה חיבור של כמה שיטות ביחד, 25 שיטות טיפול שונות. אני הנציג של, יש ארגון בינלאומי שנקרא Meta Health International, שאני הנציג הרשמי שלו בישראל. אני מכשיר מטפלים, אני מעביר תהליכי ריפוי עצמי בשיטת רפואת על ושיטת פרואקטיב, ובעצם יצא לי לעבוד עם עשרות אלפי אנשים בשנים האחרונות. וללמד עשרות אלפי אנשים בשנים האחרונות ולהעביר תהליכים וחלק מה, מה, ממה, ש, ממה שרפואת העל לא יודעת לעשות זה לאבחן באופן ממוקד את הגורם הרגשי השורשי שמייצר סימפטומים גופניים בחיים שלנו ולטפל בו באופן ממוקד כי ברגע שאני יודע מה השורש של הבעיה ואני יכול לפתור אותה בצורה מאוד מהירה אז יש איזו השפעה מאוד מאוד עמוקה על החיים שלי, זה ככה אני יכול לפשט את הדבר שאני עושה, אם אני יכול לספר אותו במשפט אחד. זה מדהים. ויש <laughs> משהו שאתה כן. מטפל באנשים שבאים עם תת-פעילות של בלודת התריס? מגיעים אליי הרבה אנשים, הגיעו אליי גם בעבר הרבה אנשים לתהליכים עם, עם נושא של תת-פעילות של בלודת התריס, ותמיד אנחנו עושים עבודה כדי לאבחן את הרגע הספציפי. בסופו של דבר, אני מאוד מאמין שהגוף שלנו, לא קוראים בו סתם טעויות, לא קוראים סתם טעויות בגוף. אם יש ירידה בהורמון מסוים, יש תת פעילות מסוימת, גם. יש איזו סיבה, זה איזשהו ניסיון של הגוף להסתגל לאיזשהו שינוי שהוא חווה מהסביבה שלו, או לאיזשהו... טריגר שגורם לגוף להיכנס ולחוות מצב של איום או מצב חירום מסוים ובעצם דרך שינוי המטאבוליזם למשל או דרך שינוי אה, מבני באיבר מסוים או דרך אה, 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 צמיחה של תאים או ירידה בתפקוד של איברים ותאים הגוף בעצם מנסה לעזור לנו להתמודד עם אותו איום mm -hmm. העניין שאותו איום הוא לא באמת 99% מהמקרים הוא לא באמת איום שהוא באמת סכנת חיים, אלא הוא איום שהגוף שלנו תופס אותו כסכנת חיים. ויש רגע אחד ספציפי בזמן, שאנחנו קוראים לו ברפואת על יודין, שזה רגע לא צפוי, דרמטי, יוצר תחושת בידוד, שאנחנו לא יודעים איך לפתור אותו, מה לעשות אותו, שבעצם ברגע שיש את האירוע כזה עם ארבעת הפרמטרים האלה, שחווים בעצם רגע כזה, אז מופעל במוח שלנו המנגנון סוויץ', ממש סוויץ', של ה-fight of flight. הגוף mm -hmm. שלנו יכול, זה, זה, זה ממש כאילו, זה או שחור או לבן, או שה-fight of flight עובד, או שה-fight of flight לא עובד. fight of flight זה מנגנון ההישרדות של הגוף. אה, שמפעיל מה שקוראים לו גם המערכת הסימפתטית, ומכניס את הגוף בעצם למצב של סטרס. ואז יש פה שרשרת שלמה של הורמונים שפועלים, אה, המוכרים ביניהם זה איזה אדרנלין וקורטיזול, אה, שבעצם מפעילים באופן... מכני, פיזי, פיזיולוגי בגוף, הם משפיעים ממש על, על, על איברים ספציפיים בגוף שלנו. אז כל הקשר הזה בין גוף לנפש, הוא, הוא מדעי לגמרי, אפשר <מדוע> למדוא אותו. אנחנו, יכולים, אנחנו רואים את הקשר הזה בין גוף לנפש, דברים ספציפיים שקוראים לנו בחיים, יש גם המון מחקרים שמראים את הקשר בין אירועים ספציפיים שקוראים לנו בחיים לבין מחלות, <מדוע> בין קבוצה מאוד גדולה של מחלות. אז... שזה מגיע לבלוטת התריס, אז לתת פעילות של בלוטת התריס, אז בלוטת התריס יש לה שתי, היא בעצם מורכבת כמו משתי איברים, יש את הרקמה עצמה ויש את הצינוריות. Mm -hmm. הרקמה עצמה היא מה שמייצר את, ה... מה שמייצר את, ה... את ההורמונים, oh, wow. והצינוריות זה מה שמוביל את ההורמונים לתוך הדם. Mm -hmm. אז היא להיות... יכול להיות קונפליקט או בצינוריות או בבלוטה עצמה, אוקיי? Okay? יש, לה, יש לבולטה הזאת גם שתי אונות, נכון? יש עונה ימנית ואונה שמאלית. כן. נושאים שקשורים לתת פעילות של בולטת הדריס, לפי מחקרים שעשה דוקטור האמר, מראים שדברים שקשורים, אני לא זוכר רגע את החיווייתי, מה בצד ימי ובצד שמאל, אבל יש צד אחד שהוא קשור ל, ל, לעודף פעילות של בולטת הדריס, וצד אחד שקשור לתת הפעילות של בולטת הדריס. עכשיו, זה יכול להיות נושא של, שקשור, אם זה הרקמה, נושא שקשור לקונפליקט שקשה לי לבלוע, משהו שאני פשוט לא מצליח לבלוע בחיים שלי. הרבה פעמים זה מרגיש לאנשים כאילו יש לי גוש בגרון. קורה משהו ויש לי פשוט גוש, מסתובב עם גוש בגרון, כאילו, משהו כאילו. זה יכול להיות משהו גם שרוצים לבטא, בדיוק. ולא מבטאים? בדיוק, משהו שצריך לצאת החוצה. זה יכול להיות בכי שאני מחזיק הרבה זמן, איזה רגע שיושב שם. שאני רוצה להגיד למישהי משהו ואני לא אומרת לה. זה לא יודין, אבל זה יכול להיות ביטוי של איזשהו יודין כזה. Uh, הרבה פעמים במקרה של תת-פילוץ של בלוטוטריס, uh, uh, זה מגיע, התוכן של הקונפליקט, התוכן של היודין, הוא קשור לחוויה של חוסר אונים. הוא קשור לאירוע בחיים שלי שחוויתי רגע דרמטי, יוצאת ראש הבידוד, שלא ידעתי מה לעשות בו, שהרגשתי לבד, שרציתי לקום או רציתי לעשות משהו ולא יכלתי. Uh, דוגמה... סיפור של, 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 של תלמידה, זה מישהי שהגיעה, היא רצה, לעשות, תל, תל, רצה לעבור תהליך של הפלה, ונחליטה שאת התהליך של הפלה הזה, היא עושה בלי הרדמה. זה מה שהיא ביקשה. היא אמרה, לרופאים שלה היא חתמה על כל המסמכים, והיא הייתה במצב שהיא הייתה יכולה להגיש לילד שלה, אוקיי, היו כבר ילדים באותה תקופה, היא רצתה להגיש לילד שלה אוכל, היא מגישה אליו את האוכל, ותוך כדי שהיא בדרך פה, מזלג אליו, היא נרדמת. כאילו, עד כדי כך. וש... ושחקרו את הרגע מה הגורם השורשי, הם הגיעו לאירוע שהיא רצתה לעשות את ההפלה הזאת בעירות מלאה, והיא עשתה את ההפלה בעירות מלאה, והטראומה שם הייתה הצליל של המכונה. שהצליל שם היה מאוד מאוד קשה, ומאוד מאוד חזק, ומאוד מאוד דרמטי, והיא פשוט הרגישה שהיא רוצה לקום, אבל נכון. אסור לה לזוז, היא לא יכולה לזוז. וזה היה התוכן של הקונפליקט. וה אותה חוויה היא נצרבת בתוך תת המודע שלנו, חוויה של יהודי נצרבת בתוך תת המודע שלנו, בתוך, באמת באזור ספציפי במוח שלנו, אפשר גם לראות את זה בסריקות סיטי, באזור ספציפי במוח שלנו, והיא ממש משפיעה על האיבר. Mm -hmm. אז כדי לעזור לה, לא ל... לא, לא, כי את מבינה את התוכן של אני רוצה לקום, אני רוצה לעשות, אבל אסור לי, או אני לא יכולה, כי אם אני אעשה משהו, אז, אז יקרה לי משהו רע, אוקיי? באנגלית קוראים לזה פאורלסנס קונפליקט. אז הרבה פעמים שפגשתי מקרים של תת פעילות שבאותה תריס, גם פגשנו מקרים של הטרדה מינית, שמישהי מאוד פחדה שאם היא תתנגד, אז היא אוהב איזה השלכות ממש ממש קשות. אז זה קונפליקט מהסוג הזה שאני רוצה לעשות משהו, אבל אני פשוט לא מסוגל לעשות אותו. זה של התת פעילות. העודף פעילות זה קונפליקט שהוא קצת שונה באופי שלו. להגיד? כן, בטח. אוקיי, אז העודף של הפעילות בגלל אותו התריס, הוא קשור לקונפליקט שהתוכן שלו זה I'm not fast enough, אני לא מהירה מספיק, אני לא מהיר מספיק, אין לי מספיק זמן, אני כאילו, יש לי מלא מלא דברים לעשות, אני צריך לעשות מלא דברים ואני לא אספיק לעשות את הדבר הזה. כמו השפן של עליזה, שרץ ממקום למקום. וגם לזה יש איזשהו שורש, יש איזו חוויה טראומטית שנצרבה אצלנו בתת עמודה. והחוויה הזאת יכולה להיות חוויה שבה, איך לא הספקתי, היה לי מטופלת עם הדבר הזה, מה היה הקונפליקט שלה? היה, איך לא הספקתי לעזור לילדה שלי. היה שם איזה, מה היה שם? וואי, אני לא זוכר את הפרטים, אבל היה שם איזה משהו עם הבת שלה, עם, עם הבת שלה, שהיא רצתה לעזור לה, אבל פשוט לא יכלה לעזור לה בזמן. ו, וזה פשוט גרם לה לתחושה כזו של איך לא הספקתי. Mm -hmm. איך לא הספקתי, mm -hmm. לא הייתי מהירה מספיק. ותביני איך, איך נראה כזה קונפליקט בתוך חיים של בן אדם, אני לא מספיק, אני, אני, לא, אין לי מספיק זמן. אז מה שהגוף רוצה לעשות, הוא מייצר יותר T4, או בעלותה מייצרת יותר הורמונים, כדי להגדיל את המטאפוזיטים בגוף, והמטאפוזיטים mm -hmm. זה בגוף כדי לעזור להתמודד עם הקונפליקט. כן. Yeah. או התת פעילות שפשוט רוצה לה, להוריד לי את האנרגיה, כדי שאני אמנע מסכנה, כי אם אני אהיה בכוח שלי, זה דבר מסוכן. Mm -hmm. אז זה בגדול הקונפליקטים שהייתי עובד עליהם. מתי שיש תת פעילות של בלוטת התריסט, כמובן שזה התיאוריה. תמיד אנחנו נכנסים לגוף, אנחנו מוציאים את המידע שנמצא שם בתוך הגוף, שזה האמת הגדולה בדרך כלל. זה מאוד מעניין, כי הרבה מאוד נשים לא ממש מחוברות לכוח שלהן, או שמורידים אותן מאיזושהי סיבה. כן. וזה הרבה מאוד נשים, יותר נשים סובלות מבלוטת נכון, מאשר גברים. נכון. אז אם אתה אומר שצריך לעבוד על הנושא הזה של הערכה עצמית, של אני ראויה, נכון? איך מטפלים בעצם? אז, אז הערכה עצמית ואני רואה הבא פעם, זה השורשים שהובילו לטראומה. Mm -hmm. זאת אומרת, יש שורשים שהובילו לטראומה. זה יכול להיות טראומות מוקדמות יותר, או זה אירועים קודמים יותר בחיים שלנו, ששם, שזה בדרך כלל מגיע מהילדות, ששם התגבשה תפיסת המציאות שלנו. אז מה, שאני, מה שאנחנו עושים בתהליכים שלנו, אנחנו פשוט לומדים איך להיכנס לאותם, לתת המודע שלנו, ואיך לשנות את האנרגיה הרגשית הכלואה. מאותן חוויות ילדות. ובעצם כשעושים את השינוי באנרגיה, אז אני מרגיש אחרת. אני יכול לשנות את איך שאני מרגיש, ואז גם התפיסה שלי משתנה וההתנהלות שלי יכולה להשתנות בצורה הרבה יותר קלה. אז אם אני מבינה נכון, אתה אומר שבגוף נפש, בשיטה של הרפואת על, כן. תת פעילות של בלוטת התריס, זה בעצם אסור לי להיות בכוחות שלי? זה... אסור לי להיות בעוצמה שלי? אסור לי לבטא את העוצמה שלי? זה קונפליקט, אפשר גם להגיד את זה ככה, זה פישוט של הדבר הזה, אם רוצים לפשט אותו. הייתי אומר יותר, זה קונפליקט שקשור לזה שאני לא יכולה להיות בכוח שלי. לא יכולה להיות בכוח שלי. לא יכולה להיות בעוצמה שלי. כי אם אני אהיה בעוצמה שלי, משהו לא טוב יקרה לי. אוקיי. זה בגדול הקונפליקט. כן. זה מתחבר לי מאוד לעולם של האנשים, כן. כן, כי תשמעי, רוב האנשים היום, אנחנו חיים בעולם ש... חלק היום גדול. זה הוא כן. היום זה המצב עוד טוב. היום עוד המצב טוב. הכי טוב שהיה אי פעם. פעם זה היה עוד יותר גרוע. אבל יש הרבה עבודה לעשות כן. בכלל על, ה... נכון. על הריפוי שלנו, והטרומות שחווינו בכלל, שאנחנו סוחפים איתנו מדורות אחורה. אבל... מאוד מעניין. כן, נמשיך להתמקד בהורמונים. כי דרך אגב, זה גם המקור להרבה בעיות של איזון הורמונלי בתחום הנקבי. בעיות -hmm. שקשורות לכל המלא בעיות נקביות, שם מלא נשים שסובלות מכאבי מחזור, מאנדומטריוזיס, משחרלות פוליציסטיות, מהרבה סימפטומים נוספים בזמן המחזור, שגם כן קשורים לקונפליקטים שקשורים לכל התחום הנקפי בחיים, אבל אולי לזה נגיע עוד מעט כשנדבר על ההורמונים מהסוג הזה. אוקיי, אז דיברנו על... תת פעילות של בנות התת אז איך, איך, מאז, אה, אז מה אפשר לעשות כאילו כדי, ברמה... תראה, אנחנו כמובן גוף נפש, כן. ולכן ההקשרים של מה שאתה מדבר, וגם כן. בספר כתבתי שאנחנו לא רק גוף פיזי, לא רק העניין כן. של קוקטייל הורמונלי וכימיה והורמונים כן. שמתרוצצים לפה ולשם. ברמה תזונתית, בקטע... תוספים. כן. אוקיי. קודם כל זה האבחון, זה להבין איפה בחוליה יש את הבעיה. אולי זה בבלוטה עצמה, ואז אנחנו נראה שה t לא תקין, או ב-T3 או ב-T4. לראות מה קורה עם תפקודי כבד. אם יש כבד שומני, זה יכול כן. גם כן להסביר mm -hmm. לנו. לראות מה קורה עם הקורטיזול, כי קורטיזול, דיברת עליו מקודם, קורטיזול יש לו שני, בעיקרון יש לו שני פייזים, יש לו שני שלבים. השלב הראשון זה השלב של עד חמישה ימים, רגע שהוא מופרש עד חמישה ימים. לדוגמה, עכשיו שאנחנו מדברים, יש לנו שנינו קורטיזול, כנראה שהוא גבוה. כן. כי אנחנו מתרגשים, אנחנו רוצים להעביר ידע, ואנחנו... וזה עוד... נהדר, כי זה ו... ממקד אותנו, נכון, זה נותן לנו דרייב. נכון, ואנחנו סקרנים, ואנחנו מרוכזים, ובפוקוס, זאת אומרת, קורטיזול עושה מאוד טוב. כן. אבל כאשר זה כרוני, מעל חמישה ימים, אז הוא מתחיל לעשות אפקט הפוך. הוא כבר מייצר דלקתיות, והוא גורם לעייפות, ויש את כל התופעות הפחות טובות של קורטיזול. קורטיזול זה הורמון של הישרדות, שאומר עכשיו, אנחנו יוצאים למאבק עם הממוטה, או שהממותה מנצחת ואני הארוחה שלה, או שאני מנצח והממותה היא הארוחה שלי. זה ככה, המוח שלנו מקודד בפונקציונליות שלו. אז התחלנו לדבר על איזון של קורטיזול. התחלנו לדבר בהקשר של בלוטת התריס. אוקיי. Okay. למה? כי אם הקורטיזול גבוה בצורה כרונית, כי אנחנו כל הזמן בסביבה בנסטרס, מלאת סטרס, או ב... כן. אז בעצם הקורטיזול י... עושה שאט דאון, הוא מפסיק את האנזים שהופך את ה-T4 ל-T3. אוקיי. Okay. למה T4? T4, דיברתי עליו מקודם, T4 זה ההורמון שבלוטת התריס מפרישה בכמות מאוד גדולה. יש בו ארבע אטומים של יוד. לכן כולנו יודעים שיוד קשור לבלוטת התריס. רובנו יודעים. ה-T3, ה-T4, יש אנזים. אני קוראת לו האינזים המפונק, יש לו גם שם מדעי שהוא מאוד ארוך, אבל האנזים המפונק הזה יודע לגזור אטום אחד של יוד מהמולקולה של ה-T4. ולהפוך אותה ה t 3 ל-T3, וזה ההומון הפעיל. כן. מה מפריע לאנזים לגזור את האטום של יוד? קורטיזול. קורטיזול. למה? כי אם הקורטיזול גבוה ובלוטות האדרנל שלנו עובדות מאוד מאוד רציני, אז בלוטות התריס אומרות, אומר, אומר, כדי לאזן, מה שדיברת קודם, כדי לאזן את הגוף, את האנרגטיות של הגוף, אז בלוטת התריס אומרת, טוב, בוא אני אוריד קצת פעילות, כי האדרנל עובד קשה, אז אני אוריד קצת את הפעילות, ואז יהיה פה איזה משהו מאוזן אנרגטי. יכול להיות שהגוף מבין ש... כי הרי באמת... לפעמים אני מדבר הרבה הרבה על סטרס, ואנשים חושבים, רגע, אני רק צריך לא להיות בסטרס, וזה לא נכון. סטרס זה דבר מאוד מאוד חשוב לגוף. קורטזול, הפרשה של קורטיזול בבוקר מאזנת את מעגלי השינה והערות שלנו, וזה חשוב שיש לנו גם מידה מסוימת של סטרס ומתח בחיים, ככה אנחנו מתחזקים, ככה, <אח> זה, זה נהדר, אבל... אנחנו רוצים סטרס לפרקים קצרים, לא סטרס ארוך, כי מה שהורס את הגוף, מה שפוגע בגוף, מה שפוגע ברקמות שלנו ובגוף שלנו זה סטרס ארוך מתמשך לאורך זמן. הרבה פעמים דרך אגב הסטרס הזה הוא סטרס מתמשך כי הוא סטרס שהוא לא מודע. כי יש גורמים, יש דברים שמנהלים אותנו, כל מיני תוכנות, כל מיני יודינים או, או סטרס שמנהל אותנו ברקע, ואנחנו yeah. לא קולטים בכלל שאנחנו במתח yeah. ובסטרס. אבל מה שזה קורה זה שזה פשוט שוחק את הגוף. זה הופך את הגוף לחומצי יותר, זה, זה מפרק רקמות לאורך זמן. כמו שאני לא יכול לעשות אימון כושר כל היום, אני צריך לעשות אימון כושר, עדיף שיהיה קצר ומאומץ, yeah. ואז תהיה מנוחה. כי הגוף בונה את עצמו במנוחה, ובלי מצב של מנוחה, הגוף פשוט יישבר. אז יש מצב שזה מנגנון ששומר על הגוף, כדי שהגוף בעצם, אה, לא יודע, לא, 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 לא חקרתי ולא בדקתי את זה, אני מציע רעיון, כן? שיש אה, מצב שזה מנגנון בעצם שבא לאזן את ה... את, את, לגרום כן. לגוף, רגע, תעצור, תנוח. נכון, תנוח. לא כן. האדם הקדמון שהיה בסטרס של... ככה לצוד, כי שם נקבעה הגרסה של היו כן, הומו ספיאנס כן. בעצם. שם מערכת ההפעלה שלנו בסוונות של אפריקה, שם היא נקבעה. כן. אנחנו לא מתוחכמים כמו האייפונים שלנו, ואז כן. מבחינת ה-DNA, מבחינת ה... היינו הולכים לצוד, חצי יום. בדיוק, מקסימום, אפילו מסטגרתי. אם היה את זה ממסע ציד של 4-5 ימים, היו מביאים את הטרף ויושבים במערה ונהנים ממה שצעדו. וגם בתוך המסע ציד הזה, אתה ונחים. צעד בלילה או צעד ביום, אבל אתה יושב אחר כך לנו עם החבר'ה נכון. שלך, הם סביבו למדורה. יש תקופות מנוחה ארוכות. כן. פה אנחנו, לדוגמה, יש לנו מצגת בבוקר, ואחר כך יש לנו עוד דברים, ולמחרת עוד דברים, ועוד דברים, וילדים שבצבא, והורים כן. מבוגרים, והמון המון... דברים, סטרסים בחיים שלנו. חייבים לייצר זמן מלוכה. כן. אני גרתי בחו"ל 11 שנה, באירופה. ולמה אני אומרת את זה? כי שם הזמן הוא כאילו הרבה יותר איטי. יש סיאסטה. עושים דברים, וגם, לא רק העניין של סיאסטה, מה שעושים פה ביום אחד, זה כאילו שם עושים בשבוע. Mm -hmm. מרוב הסטימולציות <בצרפת> שיש פה. איפה בצרפת? גרתי בצרפת ובבלגיה. Mm -hmm. אז אנחנו כל כך, מה שאני רוצה להגיד זה שאנחנו כישראלים גם כל כך רגילים להיות בסטרס. כל כך רגילים להיות כזה לחץ. כן, אבל תראי, מבחינת הצלחה של מדינה וכלכלה, הולך לנו טוב. אין לדבר. מצב בריאות אולי אפשר לשפר את הדרך. זהו, זה בדיוק העניין. אני מאמין שאם יהיה באמת, אם יהיה מקום לעשות שנץ במשרדי הייטק, אני יודע שאני, יש ימים שאם אני לא עושה שנץ, כל התפקוד שלי נפגע. כן, זה אחד הדברים, לדוגמה, לקחת מנוחה. ולקחת ברייקים קטנים, שאפילו רק לשמוע, להקשיב כמה דקות למוזיקה. דברים שיורידו לנו את הקורטיזול. כמובן שיש גם שינה בלילה, מאוד קשורה לאיזון ההורמונלי. כי בזמן שאנחנו ישנים, נדמה לנו ששום דבר לא קורה. אבל מערכת החיסון ומערכת ההורמונלית עובדת מאוד מאוד באינטנסיביות בלילה. כן, הגוף בעצם מרפא את עצמו בעיקר בשינה. כן, ומוריד קורטיזול. כן. אם אנחנו נשארים לראות סדרות, לדוגמה, ולא הולכים לישון בלילה, אני אומרת ללכת לישון בלילה על האנשים שבא... אני מוכן איזה שבה... סדרות מתח או משהו כזה. על אחת כמה וכמה. בתוכניות שלי, אני אומרת לאנשים, תלכו לישון כמה שיותר קרוב לשעה עשר בלילה. כי כן. אז יש חלון הזדמנויות להוריד קורטיזול ולהעלות את המלטונין. שמלטונין מנקה את המוח, הוא אנטי אוקסידנט מאוד חזק, זה הורמון. זה הורמון כן. שמשרה שינה. וקורטיזול, שהוא ירד. ולכן אם אנחנו עושים בינג' על סדרות ועוד סדרות מתח ובכלל, אז אנחנו גם רוצים לאכול משהו, ואז רמות האינסולין והסוכר עולות, וזה מתחיל לשבש לנו את כל מערכת ההורמונלית. כל השעון הביולוגי שלנו בעצם, שזה כן. שעון הורמונלי בתכלס, נכון. מתחיל להשתבש. נכון, גם עליו כתבתי בספר. וזה לא משהו שמפיל אותנו, <אח> זה לא חום גבוה או משהו, זה משהו שמזדחל לבריאות שלנו ונוגס בבריאות שלנו לאט-לאט בלי שנשים לב. זו המערכת ההורמונלית. בדיוק, היום כתבתי פרק על, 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 על איך לשפר את השינה. אולי אני אקליט את זה בקרוב לפודקאסט. כן, okay, לשפר את השינה. אני מדברת על מלטונין, שלפעמים צריך אותו בארץ, צריך לקבל איזה מרשם רפואי. בחו"ל, בארצות הברית, יש את זה בכל תחנת דלק. Okay, כן, זה הדלק. יכול להיות בעייתי קצת, אבל okay. לקחת מלטונין, הבנתי. בערב, לפני שינה. כן. Okay. כן, לפעמים. Uh, כמובן שכל מקרה צריך לגופו של עניין ולראות שזה מתאים. אני רוצה לחזור איתך לשאלה לגבי בלוטות התריס. כן. Yeah, אז חלק מהטיפול שנותנים לבלוטות התריס זה שנותנים uh, את ההורמון, את ה-T4 בטח, נכון? הטיפול הקונבנציונלי uh, הוא לקבל תדיר, uh, באופן uh, שוטף את t 4 יומיומי, וזה מה שנותנים בדרך כלל. אבל יש אפשרות גם לקבל את ה-T3. ויש רופאים שמתעסקים עם הורמונים זהים ביולוגית, שיכולים לתת הורמון של T3 ו-T4 ביחד. זאת אומרת, מי שמקשיבה או מקשיב וסובלים מתת פעילות של בלוטת התריס, תדעו שיש עוד אפשרויות לטפל. למה? כי הרבה מאוד נשים, גם גברים, שמקבלים את הטיפול הקונבנציונלי הרגיל, המקובל, שאני מאוד בעדו, אבל יש אנשים שזה לא מספיק להם. זאת אומרת, הם לוקחים כמות גדולה של... של התרופה, של יוטירוקס, אלטרוקסין וכולי, אבל אה, הם עדיין לא מרגישים טוב. כן. עדיין לא מרגישים במיטבם. זאת mm -hmm. אומרת, זה השמנה, זה אה, נשירת שיער, זה עייפות מאוד גדולה. פחות מצב גדולה כזה שאולי בגלל שמקבלים את... יש אנשים, לפעמים יצא לי לדבר עם אנשים שהם לא רוצים לקחת את התרופות. הם רוצים לרפא את עצמם. ולנסות להצליח לרפא את עצמם ולאזן את הבלוטה שלהם ולאזן את המטאפוליזם שלהם בלי לקחת תרופות. כי גם לפעמים לקחת את ההורמונים בצורה חיצונית, זה כאילו אז הבלוטה, אז הגוף מאוזן, הבלוטה לא עובדת. האם זה יכול לייצר איזה מצב של בלוטה עצלה? שהבלוטה לא מייצרת את ההורמונים כי אנחנו נותנים את ההורמונים לגוף בצורה חיצונית? זו שאלה מאוד טובה, שאני גם נשאלת עליה הרבה. אני בעד כל מה שעוזר לגוף. כן. לא צריך לשלול, לקבל תוספות, אם הן כן. תרופתיות, או בצורה של צמחים, או חלבונים, או דברים נוספים. Mm -hmm. ולפעמים יש צורך לקחת הורמונים כדי להחליף את בלוטות שכבר לא עובדות. Mm -hmm. חשוב להבין. הרבה אנשים באים ואומרים לי, פזית, אני רוצה הכל טבעי. אבל אני אומרת, אבל אנחנו לא חיים בעולם טבעי. אנחנו לא חיים בעולם טבעי. אנחנו עם הרבה מאוד סטרס, אנחנו עם קרינה אלקטרומגנטית, אנחנו עם המון דברים. Mm -hmm. וגם עם אה, יודנים אה, שרצים כן. לנו במערכת ההפעלה הלא מודעת שלנו וכולי, אנחנו לא בעולם אה, טבעי. ולכן צריך לתת את מה שעוזר לגוף. כן. הרבה פעמים גם אני עצמי, התחלתי בלאזן את עצמי עם צמחי מרפא ועם אה, תוספות, כמו תוספים, לדוגמה, אה, אל תירוזין. זה חלבון, חומצה אמינית, שאפשר לקנות אותה בכל חנות טבע, והיא בעצם חומר הגלם שבלוטת התריס ממנה מייצרת את ההורמונים שלה. <אח> אז לדוגמה, לקחת בבוקר אל תירוזין, אחד עם כמוסה ששותים ממים, יכול לעזור לחלק מהאנשים. אני ניסיתי את זה תקופה, לדוגמה, וזה פחות עזר לי. אז התחלתי לקחת את התוספת, כי של T3, T4, כי פשוט לא הרגשתי טוב. איכות החיים שלי הייתה מאוד נמוכה. ואת לוקחת את זה עד היום? אני לוקחת, כן. Mm -hmm. ואני מרגישה הרבה יותר טוב. המצב רוח mm -hmm. חזר לי, הרצון לראות אנשים, להעביר מידע, לעשות את מה שאני עושה, חזר אליי. יפה. כן. זה, זה נכון לגבי הרבה מאוד אנשים. זאת אומרת, לא צריך להיות מקובעים, אני רוצה רק טבעי, אני רוצה כן. רק זה. צריך לעבוד עם הגוף, להקשיב לו. כי גם אם יש משהו, כמו שאתה אומר, שהוא במערכת ההפעלה מבפנים, שהוא ברגשות שלנו. אז זה יעצור את הפעילות של הבלוטה להרבה מאוד זמן עד שלא נקודד מחדש, או עד שלא נעבור איזה תרפיה, ולפעמים זה גם לא מספיק. מה אנחנו יכולים לעשות בתזונה שלנו כדי לתפוח בפעילות? בתזונה זה עולם שלם, דן, זה עולם שלם של ידע. אי אפשר ככה עכשיו לתת את זה כמה... לא, אפשר, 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 אפשר ונעשה את זה. לדוגמה, מזון מעובד. אפילו, בואו נדבר רגע על שמנים. יש את כל הנושא של שמנים, כמו שמן קנולה, שמן תירס, חמניות, כל השמנים. זרעים. כן, הזרעים המעובדים. אני, גם זרע. אני, הרבה שנים חשבתי שזה בסדר. לטגן בשמן. כן, קנולה, ב... זה נחמד שמן כזה. שמן תירס, זה, זה... זה לא רע. שמן זירי חמנייה, זה לא רע. זה נשמע, זה נשמע בסדר. גם כן. סירופ תירס. כן. סירופ תירס, זה נשמע סבבה, זה עובר מתחת לרדאר. לא טוב. זה לא טוב. כן. אבל השמנים, הרבה מהם נתקעים בבלוטת התריס, בצינוריות, מפריעים כן. לפעילות של ה... בעצם שמנים שכל המבנה שלהם שבור, כי כל תהליך ההפקה שלהם זה תהליך שהרחיקו את השמן על פני שנות אור מהמצב הטבעי שלו. כן, גם קנולה אני לא ראיתי אף צמח שאוכלים קנולה, לפחות זירי חמנייה, עוד יש איזו קונטציה של כן, חמניות. כן, אבל זה אין שום קשר. קנולה בהם. אין שום דבר. שמן זית, אבל הוא עובד אחרת. שמן זית עובד אחרת, כן. נכון? יש את השמן קוקוס, כן. שאפשר חמאה, כן. שגם היא הוציאו אותה מחוץ לחוק כמעט, כי היא שומן רבוי. כן, אבל עדיף חמאה אורגנית. כן, זה תמיד עדיף, עדיף כן. בהחלט. אז זה לדוגמה, להוציא שמנים מעובדים ולהכניס שמן זית. ואז שואלים אותי תמיד, איך מתגנים שניצן עם שמן זית? שמן קוקוס. וגם עם שמן זית, מתגנים מעולה, כן, אין נכון. לזה טעם. כן. אין לזה טעם לוואי, לשמן זית ש... יושב פה אודי שר ואמר שמתי שמתגנים בשמן זית, אז זה הורס את המבנה שלו, וזה לא כמו המקור. יש הוא ויש. הוא אמר עדיף, עדיף בשמן, בשמן קוקוס. בשמן קוקוס, כן. אבל, אבל עדיף לתגן בשמן זית מאשר לתגן בשמן קנולה. כן, בהחלט. אז זה הקטע. עוד דבר, גורם שהוא מאוד גדול, בלוק כזה, שאם מוציאים אותו, אז יש שיפור ניכר לבלוטת התריס, זה גלוטן. Mm -hmm. גלוטן, החמוד הזה. זה חלבון, זה בעצם החלבון שנמצא בחיטה. בחיטה ובעוד דגנים כמו שעורה, קוסמין. והגלוטן הזו זה מולקולה שנכנסת דרך המעיים ומתחילה לעשות בעיות, ויש לה זיקה כנראה מחקרית, אבל זה לא מוכח מדעית. זה מוכח רק קשר נסיבתי. כן. אבל לא קשר ממש חים. כן לעניין הזה. אבל גלוטן, אנשים, הרבה מאוד אנשים רגישים רגישות שהיא לא צליאקית לגלוטן. והגלוטן הזה גורם לתת פעילות אצלם של בלוטת התריס. עייפות. עייפות וירידה בפעילות בלוטת התריס. אני ממש מכיר את זה עליי. יש גם כל מיני מחקרים וגישות שאומרים עכשיו שדווקא הגלוטן זה לא הבעיה, הבעיה היא באיך שמגדלים את החיטה. היא בקוטלי הסבים ובקוטלי חרקים, שהיום זה כאילו כל, כל שדה, כל קמח שהוא לא אורגני, כל לחם כמעט שאוכלים. יש בו כמויות מאוד מאוד גבוהות של כותלי חרקים וכותלי עשבים, <אח> ראונדאפ וכאלה, שגם בישראל משתמשים בראונדאפ או <אח> בתרכובות כאלה. גלייפוצ... גלייפוציטים קוראים לזה? <אח> גלייפוצאית נראה לי. <אח> שזה ממש חומרים שהם הוכיחו אותם כחומרים מאוד מאוד, מאוד בעייתיים. <אח> בשלושים מדינות, את יודעת שבשלושים מדינות אוסרים על השימוש בחומרים האלה, בישראל עדיין מאשרים אותם, וגם בארצות הברית עדיין מאשרים אותם. אבל זה נמצא באוכל בייס. שלנו. אנחנו רוצים לבחור טוב את הקמחים שאנחנו משתמשים בהם, ואת ה... כן. אם כבר אוכלים. נכון. אה... ויש עולם שלם כן. של מתכונים ותפריטים ודברים שאפשר ללא גלוטן. כן. Okay, עכשיו, זה... ללא גלוטן כן. זה לא אומר לאכול את התחליפים, עוגיות ללא גלוטן וכל הזה, <אז> כי זה עדיין מובן. כי זה מלא שמנים, זה מלא שמנים. ועדיין 80. מלא סוכר. כן. ואז זה מכניס אותנו לעניין של תנגודת לאינסולין, הרבה כן. מאוד סוכר שמכניסים לגוף. וזה גורם להשמנה ולסוכרת. אוקיי, okay, אז דיברנו מלא על תת-פעילות שבאותו התריס, דיברנו על ההשלכות, על, על הדבר הזה. בואי נתחיל לרוץ על עוד כל מיני דברים כדי לתת עוד, עוד טיפים ועוד תפיסות לאיזונים הורמונליים כאלה ואחרים. Mm -hmm. okay. יש הרבה דברים שאנשים לא מקשרים לאיזון הורמונלי. Mm -hmm. כי יש דברים שנגיד קשורים למחזור החודשי של אישה, אז קושרים את זה ישר, מבינים, אוקיי, זה הורמונלי. זאת אומרת, יש לי כאבי מחזור, זה הורמונלי, יש לי גלי חום, זה הורמונלי. אבל יש עוד הרבה ד לא קשורים באופן ישיר להורמונים מבחינת התפיסה שלנו, הציבורית והזה. אבל לדוגמה, בעיות של שינה. מי שלא מצליח להירדם מגיל 40 ומעלה, mm -hmm. זה הרבה פעמים עניין של חוסר איזון הורמונלי. אצל נשים זה מתחיל אה, שיבוש בפרוגסטרון. זה ההורמון שמופרש בכמות גדולה מהביוץ ועד היום הראשון של הדימום. זאת אומרת, זה ההורמון שאמור להיות אה, מופרש בכמות הכי גדולה. אבל הרבה פעמים, בגלל כל מיני דברים סביבתיים ואחרים, הוא לא מופרש. או לא, הגוף לא מייצר ממנו מספיק. או שיש יותר מדי אסטרוגן, ואז כמות הפרוגסטרון שאמורה לדלל אותו, לתת לו קונטרה, מה שנקרא, כן. לא מצליחה, כי אין מספיק פרוגסטרון. פרוגסטרון ואז... זה ההורמון הזה, שגורם בעצם, זה ההורמון של ההיריון, נכון? כן. פרגננט, פרוגסטרון. הוא מחזיק את ה... נכון. וזה ההורמון שמתי שמופרש אצל אישה, אז האישה חווה את הזמן הזה, שהיא רוצה להתכנס ולהיות לבד בשקט עם עצמה ולהתנתק מכל העולם, ואין לה כוח לאף אחד. זה הסוג הזה של האנרגיה הנקבית הזאת. והרבה פעמים אנחנו חיים בעולם שבו הסביבה דורשת מנשים להימנע מהמקום הזה. אז נשים באופן טבעי, הן דוחקות את המקום הזה, את, ה, את הזמנים בחודש האלה שהן רוצות, ובטבע שלהם זה לשבת ולהתכנס עם עצמם. הרי פעם שחיינו בשבטים, היה אוהל אדום, נשים שהיו מדממות, היו מדממות ביחד. הן היו מפרישות את טופ, הפוגוסטרון, והיו לא, גברים לא היו בכלל נכנסים למרחב שם. והיום כאילו אישה צריכה לתפקד, במיוחד אישת קריירה, אז היא צריכה ללכת לעבודה וצריכה ללכת לקריירה, ואם היא חווה מקום, כשהיא בווסת שאתה רוצה להתכנס ואין לה כוח לעולם, אז היא חושבת שמשהו לא בסדר איתה. ודווקא להפך, זה מאוד מאוד בסדר. ולתת לעצמי, לעצמי את, המו, את המרחב הזה כאישה, כן? לתת לאנשים, אנשים נותנות לעצמם את המרחב הזה, לבוא ולהתכנס ולהתעגל בתוך עצמם בתקופה הזאת של הווסת, כי עוברות הליך של חיים ומוות. הרחם כאילו, הרירית של הרחם מתה, מתקלפת. מנושרת. זה כתהליך של כאילו חיים ומוות, זה כאילו, יש עמוק בפנים בתוך הרחם מחזור חיים שלם שקורה. <אח> אתם עוברות מחזור חיים שלם בכמה ימים. זה מטורף לגבר <אח> להבין <אח> דבר כזה, וזה מטורף בטח בשביל אישה לחוות דבר כזה. אז, אז דוחקים אותו ולא נותנים את המרחב הזה, אבל בעצם כשאני נותן לדבר הזה לקרות, זה כאילו כמו גל שבא בתוכי, ואז הוא מעצים אותי והוא עובר. וברגע שהגל הזה עובר, אני רואה את זה אצל מיטל, מתי שיש לה את המרחב הזה, שאני נותן לה את המרחב הזה להתאגל, להתכנס בתוך עצמה עם הגל הרגשי שהיא עוברת, ואני פשוט מחזיק את המרחב, תהיי בזמן שלך עליי, אז, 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 אז היא פחות סובלת במחזור שלה, הרבה פחות כואב, כואב לה במחזור שלה. ואז mm -hmm. היא גם ישנה יותר טוב בלילה. מעניין. נגיעה לגבי הפרוגסטרון. אז יש לכם איזון אנרגטי בין האסטרוגן, פרוגסטרון. האמת שלפני שנכנסנו להיריון האחרון שלנו, שלוש שנים חיכינו להיריון. וזה היה בתקופה שבה עבדנו בעסק ביחד, מיטל מנקלת העסק, היא הייתה המון המון, בהמון אנרגיה זכרית. כל הנושא, הלחץ הכלכלי היה הרבה על הכתפיים שלה, והיא החזיקה פה מלא. והדבר הזה עמוק בפנים יצר איזשהו תסכול, וגם אצלי איזשהו תסכול, כי גם אני לא הרגשתי שאני במקום הזכרי שלי בבית, למרות שבבית, כן, בבית אני לגמרי במקום הזכרי שלנו, אבל הגענו גם את המערכת היחסים העסקית בינינו, אבל היא החזיקה הרבה אנרגיה זכרית, הרבה טוסטסטרון, ואני באופן טבעי בתוך ה... זה יצר הרבה התנגשויות בין שתי זכרי אלפא בתוך העסק, והבנו שוואלה, אנחנו רוצים להיכנס להיריון, מיטל לא יכול להיכנס להיריון שרמת האנרגיה הזכרית שלה כל כך כל כך גבוהה. <אח> ממש, מלא טסטסטרון, ורואים את זה, כן? על התנהלות, על הדיבור, על הכל, כן? והגענו לפני איזה שנתיים להחלטה, כאילו, זה היה כבר אחרי תקופה של פיצוצים בתוך, ה... בתוך העסק, שאתם זכרי אלפא, רבים על המקום אלפא שלהם, <laughs> ממחליט וכאלה, בתוך בעסק, הם כן, בזוגיות בבית, הכל היה טוב. הגענו להחלטה שכאילו, אנחנו עוצרים, אנחנו משנים את הכל, יצאנו לחופשה, ו... ואז אמרתי לה, אני לוקח את כל האחריות על העסק, על ההכנסה, על, על, על הכסף, אני אעשה את מה שצריך, אל תדאגי, את תקחי את הזמן שלך, תעשי רק מה שבא לך. אם לא בא לך, אל תעשי, את לא צריכה להכניס כסף, את לא צריכה לדאוג שום דבר. בדבר הזה אפשר להרפות, וכשאפשר להרפות, ההורמונים הנגביים שלה עלו, וכמה חודשים אחרי זה היא נכנסה להיריון, <ע> לא כך שנה. לא, Norms. פחות משנה, כמה חודשים אחרי זה, היא נכנסה להיריון, כי היה לה את המרחב הזה, את המרחב הבטוח, היא יכלה לעלות את הרומנים הנקביים שלה, הרחם שלה הייתה בשלה. כי מה הגוף מבין? אם אני בסטרס, אני במתח, אני לא יכול עכשיו להביא עוד ילדים לעולם שאני במתח, הישרדותי. פיזית זה קורטיזול שעוצר. קורטיזול עושה שאט דאון, גם לפוריות, לתשוקה המינית. כן. כי כשאתה בהישרדות, אתה לא חושב עכשיו על... על התרבות. על סקס והתרבות וזה, אתה רוצה... לדאוג לצרכים הבסיסיים יותר שלך. להישרדות. אז יש לזה היגיון, זאת אומרת, הגוף נפש שאנחנו מדברים פה הוא לגמרי אחד. זה מה שהשיחה עוד יותר מחזקת את העניין. זה מדהים. כן. מדהים. הקשבה לגוף היא דבר מאוד מאוד חשוב. אז התחלנו לדבר על איזון הורמונלי של השינה. איזון הורמונלי של השינה, כן. אז זאת אומרת שזה לפעמים קשור לפרוגסטרון, שמתחיל להשתבש, והדרך... אצל נשים. כן. ומה... והדרך לעשות את זה היא קודם כל להוריד גם קורטיזול, לדוגמה. זה, זה הוליסטי, זה אי אפשר להגיד לעשות רק את הדבר הזה. כן. כי אם אנחנו ניקח את זה אפילו עוד צעד אחד פנימה, גם למעיים, לחיידקים שבמערכת העיכוב, כן. יש להם גם השפעה על ההורמונים. לדוגמה, באחד המחקרים והמאמרים שקראתי, זה שחיידקי המעיים, כשהם באמת מאוזנים וטובים, הם מייצרים 20 אחוז מה-T3. וואו. כאילו האבולוציה עשתה איזה בקאפ, שאם משהו משתבש בגוף, אז לפחות יש את הרזרבה של 20 אחוז של uh, T3 של אנרגיה בגוף. ישב אצלי פה דוקטור עמוד זיו אב, שהוא מומחה, ל... ממש, הוא מומחה לתחום הזה של, של חיידקי המעיים, והוא אמר שהחיידקי המעיים הם כ-99 אחוז מה, מהפעילות, הח... בגוף שלנו בכלל פעילות חיידקית. ו... ובעצם חיידקים בעצם מפרישים נרוטרנסמיטורים. זה חדש לי שהם גם מפרישים T3. הם מפרישים גם הורמונים, כן. וואו, מהמם. הם גם אחראים על הנושא של איך הגוף, איך בעצם אנחנו מאכלים סוכר. <אח> יש על זה הרבה מחקרים, וישראל היא פורצת דרך, במכון ויצמן יש את פרופסור רן סגל ורן אלינב, שהם פורצי דרך בתחום הזה, מצטטים את המחקרים שלהם בכל העולם. כי בעצם הם גילו שחיידקי מערכת העיכול הם האינטראקציה הראשונה עם המזון, כן. וההרכב החיידקי קובע אם אנחנו יכולים ואיך אנחנו נפרק את הסוכר, איך אנחנו, אם המזון יעלה את הסוכר בדם או לא, יעלה, או לא יעלה או לאיזה רמה. זאת אומרת שזה מאוד... מרתק. חשוב, כן. מרתק. והם גם יקבעו, החיידקים מערכת העיכול גם יקבעו איך נספוג סידן וברזל. ואם יש חיידק אליקרובקטר, זה, זה מורכב, אבל גם הנושא של חיידקי מערכת העיכול, וכל מה שקורה לנו במעיים, והגלוטן מתלבש על זה, כי גלוטן ידוע כמשבש של חיידקי מערכת העיכול, באופן גורף לכולנו, אבל יש אנשים שיותר רגישים לזה, ואז אנחנו רואים את זה בספקטרום שהם צליאקים, זאת אומרת, הם לא יכולים לסבול גלוטן, זה משהו שהוא אפילו מסכן חיים עבורם, ויש את אלה שזה לא, כאילו אין להם תסמינים. אבל מסתבר שלכולנו זה עושה איזשהו משהו, העודף של הגלוטן. גם, זה לא רק שהגלוטן כשלעצמו, כי אם נאכל קצת גלוטן, זה יכול עוד להיות בסדר. אבל יוצא שמי שאוכל תזונה רגילה, אוכל במשך היום והשבוע והחודש הרבה גלוטן. כן. תראה מה אנשים, אני, אני אוהבת, לה, התחביף שלי זה שאני מחכה בתור בסופר, אני לא רואה מה אנשים שמו בעגלה. Mm -hmm. אבל מה ששמו בעגלת קניות, היא הסתיים אצלם גם אחר כך בבטן, בצורה כן. כזאת או אחרת. ובסוף סל הקניות שלנו, אם אנחנו לא מודעים, אז הוא עם הרבה מאוד דברים שמכילים גלוטן. כן. אוקיי. אז זה הנושא של הזה. רגע, את הילדים שלך לבית ספר, את שולחת עם סנדוויצ'ים? אני שולחת עם סנדוויצ'ים, אבל חוץ מהסנדוויץ' הזה שהם אוכלים בבוקר, אז לרוב הם פוגשים בבית גם הרבה ירקות, ושומנים בריאים, ומאוד מודעים. יפה, כי את יודעת, אני עכשיו שולחתי את הילד שלי לגן, הוא בתכלס לא כזה אוהב לחם. הוא פחות אוהב לחם, הוא יותר אוהב חלבונים, הוא אוהב בשר, הוא אוהב דגים, הוא אוהב כזה, הוא אוהב אותו לגן עכשיו עם חתיכת... בשר. הוא יכול, הוא יכול לפרק את זה, הוא אוהב. אבל אז מה ש... את ההתאמות שאני עשיתי, אני קונה קמח, קוסמין מלא, אורגני, אני עושה לו תסיסה עם מחמצת, שזו מחמצת מאוד מאוד טובה, ואז, אתה יודע ש... לפחות חלק משמעותי מתהליך העיכול קורה כבר בהתססה, אז דואגים להתססה טובה ולקמח טוב, mm -hmm. אורגני ככל האפשר, קוסמין ככל האפשר, ומרגיש שזה גם אחרת מתקן אצלי בגוף. Mm -hmm. אבל זה גם כן mm -hmm. עדיין, עדיין יותר מדי, עדיין מעייף אותי, כן. באופן אישי. אבל... אז יש קמחים של קוסמת ירוקה, שהיא ללא גלוטן, ויש, כמחים, ויש לחמים מאוד טובים שאני מלמדת אותם, שהם מקמח שקדים. כן. אז אחרת. יש פתרונות פיצרונות, לחתחינה, ויש טורטיות, ויש מלא דברים שאפשר. מהמם. אז דיברנו על איזון הורמונלי בלילה, או שיש עוד כמה דברים להגיד? לא לשתות קפה. הרבה אנשים רגישים לקפה והם לא יודעים את זה. בכלל לא לשתות קפה, אל תקראנו את הקפה. לא, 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 לא לשתות קפה, שנייה, לא אשלמתי במשפט. קודם כל, כל אחד צריך לדעת אם הוא רגיש ואיך. ולא לשתות קפה לקראת שעות הערב. כן. אני הפסקתי לשתות קפה, מאוד אוהבת קפה, אבל הפסקתי לשתות קפה, כי אני רואה שזה באמת משפיע על איכות השינה שלי, על מערכת העצבים. כן. אנחנו כל כך לא רגילים להרגיש מה זה מערכת עצבים שהיא נקייה, ש... ש... שאנחנו חושבים שהכול בסדר. Mm -hmm. אבל כאשר מורידים קפה, מורידים סוכר, פתאום מתחילים להרגיש את הגוף אחרת. כן. וזה גם קשור למערכת ההורמונלית. וזה קשור לאיך חיידקי מערכת העיכול שלנו מתחילים, מתחילים לפעול. זה, זה, וזה אי אפשר לבודד רק בלוטת התריס, או רק זה, או רק הכול. צריך לעשות את הדברים בצורה הוליסטית שלמה, mm -hmm. ואז התפקוד של הגוף תומך גם במערכת הרגשית, כי הרבה פעמים אני רואה, וגם אני עברתי את התהליך הזה, שכשניקיתי את הגוף, ואיזנתי אותו מבחינת תזונה, והתחלתי לאכול דברים יותר... פחות מעובדים, יותר טבעיים, שעברו מינימום תהליכים של עיבוד, ויותר דברים שהם אה, אה, פחות סוכרים, יותר אוכל אמיתי. משפיע ישר על הנפש. משפיע ישר על הרגש, וגם נוצר איזה רצון, איזה קרייבינג מתוך הגוף, לטפל רגשית. כן. פתאום עולים דברים, כן. ההתייחסות היא אחרת. כי הרבה חסימות נפתחות. נכון. הרבה צנוריות נפתחות, הרבה דם מתחיל לזרום לאזורים שזרם פה פחות טוב, והזרימה נכון. הזאת גם מביאה את ההתעוררות של כל מיני... והגוף נעשה גם יותר חזק כן. להכיל רמת, סיטואציות רגשיות. רמת האנרגיה רגשיות. שלך עולה, כן. שזה חשוב מאוד. כן. כדי לטפל בעצמנו, אנחנו צריכים, רגשית אפילו, אנחנו צריכים להיות במצב אנרגטי חזק. כי עולים כן. דברים מתוך תת-עמודה שאנחנו רוצים לטפל בהם. כן. והם מצריכים גוף חזק. כן. יש לי אישה אחת שבאה אליי לתוכניות, היא מדהימה, והיא אמרה לי, תקשיבי פזית, אם לא הייתי עוברת את השנה הזאת אצלך של לחזק את הגוף, ש... עם התזונה, עם האיזון ההורמונלי, אני לא יודעת איך הייתי מגיעה אחר כך, כי שנה אחרי זה היא לא ידעה, והבת שלה לקטה במחלה קשה. והיא הייתה צריכה לסעוד אותה ולטפל בה, ולהיות בבתי חולים, וואו. והרגשי וכל זה. היא אמרה לי, והיא המשיכה לשמור על העקרונות של התזונה. כן. היא אמרה לי, זה מה שתמך בי כל הזמן. לא זזתי מזה, והרגשתי שאיך mm -hmm. אני חזקה, ואיך דברים שאם הייתי לפני כמה שנים מתמודדת עם זה, הייתי פשוט מתרסקת. בטח. אז התזונה החזיקה אותה, זה היה ככה מהמם לקבל פידבק כזה. וכל הכבוד לה, היא באמת על זה. אז ככה איך התזונה בונה את הגוף שלנו. וזה משפיע גם כמובן על מערכת ההורמונלית. יש שפה הורמונלית, ברגע שאנחנו מבינים ואוכלים לפי הדברים האלה, אנחנו מרגישים הרבה יותר טוב, ודברים משתנים. זאת אומרת, אנחנו, אני, כשאני נותנת לאנשים, יש לי דוגמה תוכנית של ארזיה. להוריד את הסוכר והשומן הביטני. Okay. כל קבוצה מגיעה אחרי שמסיימים עשרה שבועות, מגיע מישהו ואומר, נרפאו לי הכאבים של הפיברומיאלגיה. כן. Okay. אבל לא טיפלנו בפיברומיאלגיה, באנו להוריד סוכר ושומן בטניק. Okay. כן, רזיתי, נכון, אבל מה שהכי דרמטי זה שאין לי, אני קמה בבוקר בלי כאבים, wow. שזה מדהים. זאת אומרת, הגוף יודע לרפא את עצמו. אם אנחנו נותנים לו את הכלים, הוא לוקח ומנתב את הריפוי, את האנרגיית, הכוחות, את הויטאליות של החיים ושל הגוף. הוא מנתב לאן שהוא צריך, ושם הוא מטפל. וואו. זה מוריד דלקתיות בגוף, מאמן. כל, ה, כל הגישה הזאת. מהמם. כן? אני מאוד מאמין בשתי התחומים. צד אחד, להעלות את האנרגיה. להעלות את האנרגיה דרך עבודה רגשית, ולהעלות את האנרגיה דרך שינוי בתזונה. זה תחומים שממש חופפים. לפעמים יוצא לי לדבר ולפגוש אנשים שרק עושים שינוי בתזונה, וכל המצב הבריאותי שלהם משתנה לגמרי. לפעמים אני פוגש אנשים שעושים שינוי בתזונה, אבל עדיין צריכים עוד כמה נקודות ברמה הרגשית לפתור, איך? כי יש כמה דברים עמוקים שיושבים. לפעמים אנשים עושים שינוי ברמה הרגשית, ואחרי זה האנרגיה שלהם עולה, ואז באופן טבעי הם רוצים לתמוך לעצמם בתזונה טובה יותר. אה, אה, בואי כזה, לפני הסיום, בואי נדבר טיפה על, על גיל המעבר, על איזון הורמונלי, בנס, בתחום של גיל המעבר, גלי חום וכאלה. איך, איך? אפשר, כי הרי באופן טבעי, ותקניתי אם אני טועה לגברים יש ירידה של רמת הטסטסטרון בדם באופן טבעי עם השנים, כל שנה, פחות נכון. ופחות טסטסטרון מאז גיל 30 בערך, לא? 27. נכון, נכון. יש ירידה בטסטסטרון, זה משפיע על האנרגיה שלנו, זה משפיע על הכל בחיים נכון. שלנו, ויש דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי להרים את הטסטסטרון שלנו. במיוחד עכשיו, דרך אגב, שיש גם מלא הורמונים בתזונה שלנו שמשפיעים הורמונלית, נכון. ו... ו... והשפעות... של קרינה ומלא השפעות בכלל על הטסטסטרון, ואצל נשים, אז יש גם שינויים הורמונליים אחרי גיל המעבר. נכון. אז בואי, בואי, ספרי, בואי דברי קצת. גם לנשים יש טסטוסטרון. נכון. טסטוסטרון זה, מה שעוזר לנשים להגיע לאורגזמה. כן, והוא עולה אחרי גיל המעבר, לא? הוא יכול לא לעלות או לרדת. כן, זה משתנה בין אחת לשנייה, אבל אין ספק, הוא די יורד, האמת. כן. הוא די יורד. בגיל מעבר, מאוד חשוב לתמוך את התקופה הזאת בתזונה, כמובן. עם תזונה שכמו שדיברנו על, על העקרונות שלה, ו וזה, וזה סופר חשוב. אבל במקביל, וכמובן צריך לעשות את הבירור של בדיקות הדם, ולראות מה קורה מבחינת ההורמונים אה, בדם, וצריך לבקש את זה מהרופא. מי שמקשיב עכשיו וזה, mm -hmm. תדעו שלא נותנים, כשהולכים לרופא לא תמיד הוא נותן את הבדיקות ההורמונליות שצריך וזה. אז צריך לבקש ממנו. גם ויטמין D. מי שצריך בעמוד שמונים וכמה בספר? חמש. שמונים וחמש בספר, בדיוק ששלח אותי. כן, כי רציתי לעשות בדיקות דם, הלכתי לרופאה, אמרתי לה, אני רוצה לעשות בדיקות דם, לראות שהכל סבבה. נתנה לך. אמרתי מה אתה מרגיש לא בסדר? לא, אני מרגיש טוב, פשוט שנים לא עשיתי בדיקות דם, וביטלנד מצלחת לעשות בדיקות דם, אז אמרתי, יאללה. אבל טוב, אז מה אני מבקש? מה אתה רוצה שאני אעשה לך בדיקות דם? אני יודע את הדברים הרגילים, ואז נזכרתי, אז <laughs> שלחתי לך הודעה. אז אמרתי לפתוח את עמוד 85 אזינים, ממש רואים פה כאילו את ה-TSH, ה... T3, T4, וזה נכון. ו... דברים שבקופת חולים גם הם יכולים לבדוק? כן, זה הכל בקופת חולים. בקופת חולים הם בודקים. זה הכל בקופת פשוט חולים. פשוט רק צריך לבקש אותם, כי הם באופן רגיל לא עושים אותם, ויש נכון. פה הרבה דברים שהם לא יכולים לעלות עליהם אם לא עושים את הבדיקות האלה. נכון. ויטמין A, D ו-B12. Uh, ועוד uh, כל מיני דברים שחשוב לבדוק. בנוסף, uh, גם אינסולין חשוב לבדוק, <אח> בעיקר לאנשים שמתמודדים עם השמנה uh, ולא מבינים למה. למה אני עולה במשקל ולא, וכמעט לא אוכלת כלום, צריך לבדוק גם אינסולין. בנושא של uh, קופת החולים נותנת, רוב קופות החולים בארץ נותנות את כל הבדיקות, אבל יש קופות שלא נותנות את ה-T3 ו-T4. הן כן. אומרות, קודם לבדוק TSA, אם ה-TSH תקין, אז אין צורך ב-T3 ו-T4. שזה לא נכון. שזה לא מדויק, זה טוב אולי לחלק מהאוכלוסייה, אבל יש אנשים שה-TSH שלהם יהיה... כן, כמו שאמרנו. כן, כמו שהיה אצלי, TSA תקין וזה. אז, אז, אז אני רוצה לחזור איתך שנייה לגיל המעבר. גיל המעבר. מה, מה בטחס קורה? יש ירידה ב, ב, בפרוגסטרון, יש, יש ירידה באסטרוגן? כן, אסטרוגן, פרוגסטרון. ירידה באסטרוגן יגרום לגלי חום, ירידה בפרוגסטרון יגרום לבע ולעוד כל מיני דברים. יש דברים שאנחנו רואות וחוות, כמו גלי חום ודברים כאלה, אבל יש דברים נוספים שקורים בתוך הגוף, כמו לדוגמה ירידה וצפיפות עצם. Mm -hmm. אנחנו לא רואים את זה עד שפתאום או אחד משהו נשבר, או שעושים בדיקת צפיפות עצם, או כן, יש לך פריחת עצם של, של ככה וככה אחוזים. זה קשור באיזון הורמונלי. אוקיי, בדיוק אתמול תלמידה שלי שאלה אותי למה זה קשור, אז לפי רפואת העל, שזה בטוח גם קשור לאיזון הורמונלי. אוסטאופורוזיס אתה מדבר עכשיו? אוסטאופורוזיס, זו ירידה בצפיפות העצם. בעצם, הרבה הרבה נשים חוות את הדבר הזה, בעיקר נשים משום מה. גם גברים. אבל מה שקורה זה שהעצמות שלנו, התוכן של הקונפליקט, של העצמות שלנו, הוא קשור לנושא של, של הערכה עצמית, של מי שאני הערכת. בעצמיות שלי. השלד שלי. כן, מי שאני בעצמיות שלי. מי שאני ושיש בעצמיות ושיש קונפליקט שקשור, זה לפי לא המחקרים של דוקטור רמר, שמה שראה את זה כאילו, קונפליקטים ספציפיים במוח, על ה, איפה נמצא הקונפליקט בתוך המוח, ואיך זה משפיע על הגוף. היחלשות אה, של העצם קשור ל, למקום שבו אני מבטל את העצמיות שלי בעולם. או את מי שאני בעולם, או את ה... אני לא... אני כאילו מוותר על עצמי בעבור אנשים אחרים, ואז הגוף מבין שחלק מאוד גדול מה... חלק מאוד מאוד גדול מה... חלק מאוד גדול מהמערכת העצבית שלנו, הוא בנוי כדי לקחת קלט ולהפוך אותו לפעולה. אוקיי? Okay? Mm -hmm. לקחת משהו ולהפוך אותו לרצון ולפעולה. הרבה מהמערכת העצבית שלנו מוכוותת לדבר הזה. אבל אם יש איזשהו... כילד ואיזשהו רצון לעשות פעולה מסוימת, אבל אני לא עושה אותה בגלל שיש לי סיפורים, או בגלל שיש לי ילדים לדאוג להם, או בגלל שיש לי מלא דברים לפניי, אז מה שקורה, הגוף רוצה לעזור לי אה, אה, להתמודד עם כל האנרגיה הזאת, ולהתמודד עם כל ה... זה ערך איזה קונפליקט, כי מצד אחד יש ביכוח אדיר של רצון לעשות משהו, מצד שני אני לא עושה אותו, בגלל דברים של ערך עצמי, בגלל דברים שאני של... מאמין שאני לא מסוגל, או דברים כאלה ואחרים, ואז זה מה שיכול להוביל לאורך שנים להיחלשות ברקמת העצם. אז הפתרון הוא קודם כל לעבוד על הנושא המרכזי של ההערכה העצמית שלי, של החיבור שלי לעצמי, זה כאילו בתהליכים שאנחנו עובדים ממש על המקור של הדבר הזה. הדבר השני זה גם כן לייצר לחץ וסטרס על העצמות, זאת אומרת, כן לעשות אימוני כוח שהם מאוד מאוד חשובים, זאת אומרת, לקחת את הגוף למקום, של, למקום קיצון, כאילו להביא את הגוף למצב ש... אני כבר קורס ברמת השרירים שלי, כי השרירים שהם פועלים, הם לוחצים על העצמות ואז מפעילים לחץ על העצם, ואז הגוף מבין, וואלה, אני חייב להיות חזק יותר. Mm -hmm. ואז הוא מתחזק, mm -hmm. וגם יש הרבה אנשים שאומרים, ותקני אותי mm -hmm. אם אני פה, זה המומחיות שלך, שמוצרי חלב בעצם, הם גורמים לבריחת סידן מהעצמות. Mm -hmm. אז ממליצים ממש להוריד מוצרי חלב. ראיתי את זה גם עליי, היה לי מלא אבנית בשיניים, הפסקתי מוצרי חלב, הפסיקה להצטבר לי אבנית בשיניים, mm -hmm. אותו דבר mm -hmm. הבן שלי. ילד קטן, בן שלוש, היה מתמלא באבנית בשיניים, הם מצחצחים כל יום מלא לנסות להוריד את האבנית הזאת. ברגע שהורדנו מוצרי חלב, ירדה לו גם האבנית מהשיניים, וגם לי, וזה מדהים. מדהים. מצד שני, יש צורך לקחת בוויטמין, ויטמין D, כי הרבה אנשים חסר להם, וקוראים לו ויטמין די בטעות, כי הוא הורמון. ויטמין D הוא הורמון. כן. כי בהגדרה, ויטמינים הגוף לא יודע לייצר. גם אם נעמוד על הראש, הגוף לא יודע לייצר. וויטמין די מייצר בגלל שהגוף חשוף לשמש. נכון. אז לכן בהגדרה שלו, המדעית, זה הורמון. Okay. ואם חסר לנו הורמון D, אז חסרים עוד הורמונים, כי הגוף, כשיש חוסר במקום אחד, הוא מתחיל לעשות אדפטציות וזה, והורמון אחד קשור לשני. Mm -hmm. אז לכן זה מאוד חשוב לעשות השלמה של דוגמה ויטמין D, מאוד פשוט. וגם הכמויות שנותנים בדרך כלל הן מאוד נמוכות, אז לחשוב על כמויות יותר גדולות. 50 אלף יחידות כאלה, 10 אלף יחידות. כאלף, אלפיים, שלושת אלפים, והלאה. זה תלוי במצב, זה תלוי כן. בגודל של הגוף וכולי. אבל להיעזר, כן. אפשר, עדיף להיעזר כאילו במישהי כמוך. אפשר להיעזר. ונטורופטית כזה. צריך כדי להיעזן. כדי. צריך להבין את המערכת ההורמונלית, כן. ולהתחיל לחשוב הורמונלית. גם בעניין של תזונה. אני רוצה לחזור שנייה לגיל המעבר. גיל מעבר. כי, כי מה שקורה <עכשיו> בתכלס זה ירידה, ב, זה ירידה ב, בהורמונים הנקביים. נכון. זאת אומרת, בעירה בפרוגסטרון ואסטרוגן, מה שמייצר כל מיני שינויים מטבולים בתוך הגוף, כל מיני גלי חום ושינוי גם בזהות שלי. כי פתאום מי אישה, יכול להיות שהייתי יותר נקבית באנרגיה שלי, פתאום מפסיק המחזור וזה משפיע על האיזון ההורמונלי שלי. אז... נשים הופכות להיות טיפה יותר זכריות באנרגיה שלהן בגיל המעבר. ודרך אגב, יש, יש תופעה שלהרבה גברים באזור גיל החמישים, הם מפתחים אה, אה, סרטן, סרטן, סרטן ההרמונית. כן. מפתחים סרטן ההרמונית. עכשיו, בנושא של קונפיקט שקשור לסרטן ההרמונית, התוכן של ההרמונית, ההרמונית היא בעצם בלוטה שהיא מה שיושבת על צינורית הזרע. אז... אה, אה, המקום, הקונפליקט שמייצר הרמונית מוגדלת, או אפילו גידולים בהרמונית, או אפילו סרטן בהרמונית, זה קונפליקט שהתוכן שלו קשור למקום שבו איבדתי את המקום שלי כזכר בבית שלי, או במקום שלי, זה כאילו, והרבה פעמים יש שינוי הורמונלי כזה בבית, שפתאום האישה... מסיימת את המחזור שלה, הופכת להיות זכרית יותר, ופתאום המקום של הגבר משתנה, כי גם הטוסטסטרון שלו יורד, ואז פתאום הוא חווה כל מיני סיטואציות שבהם האישה פתאום לובשת את המכנסיים בבית, פתאום האישה היא לובשת במקום זכרי יותר בבית, והוא מרגיש שהמקום שלו מאוים. אז הגוף שלו מגיב, בהרמונית מוגדלת. בתכלס הניסיון פה הביולוגי זה שהגוף יוכל אה, לייצר יותר זרע, או להשפריץ יותר רחוק את, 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 את הזרעים שלו. אם, אם ההרמונית תהיה מוגדלת יותר. אז זה קונפיקט שקשור לתחום הזה, לתחום הזה של הזכריות והנגביות. אז זה, זה קשור גם למקום הזה של, ה, של האיזון ההורמונלי אצל האישה. ואחד מה, מ, מ... גם קראתי את זה אצל דוקטור ג'ון גרי, שהוא אומר שנשים אחרי גיל המעבר יכולות להעלות את רמות ההורמונים הנגביים שלהם אם הן עושות פעולות נגביות יותר. אחד מהדברים שמעלות, שמעלים הורמונים נגביים זאת סביבה נשית. <מח> זאת סביבה נשית, זה מעגלי נשים. יותר <מח> עם נשים. להיות, להיות נשים, אבל יש גם מעגלי נשים וסביבות נשים שיושבות, וזה כאילו נשים שהן נפגשות כמו בדיז כאלה, כמו <מח> גברים שמדברים בשיחה זכרית כזאת. אלא כן, זה יותר נוכחות נקבית בחיים שלך. למשל, ללכת למשל למעגלי נשים. <מח> כי מעגלי נשים, מעגלי רחם או דברים כאלה, זה דבר שהוא כל כך כל כך חשוב לאיזון הנקבי. Mm -hmm. ועל איזון ההורמונלי, פעם זה היה, פעם זה היה, כל הזמן, כן. בשבטים, זה היה, ככה זה היה. נשים לחיות. היו חיות חי... בתוך מעגל, בתוך השבט, הן היו יושבות כל הזמן בתוך המערכת החברתית שהן מדברות אחת עם השנייה, הגברים היו יוצאים החוצה לצוד. בגלל זה הגברים היו מתקשרים בתקשורת מאוד מהירה ו... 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 וזכרית כזאת, ואנשים <אנשים> מעריכות בשיחה, אנשים זה כאילו יותר הקשר, יותר מערכת יחסים, ובאיזשהו מקום שאנשים התחילו לצאת החוצה. לעבוד וכאלה, אז המקום הזה קצת נלקח מאיתנו. <מח> אז האיזון <מח> מגיע גם מזה לחזור לשורשים שלנו כגברים וכנשים. וזה לא משנה מה העדפות המיניות שלי, וזה לא משנה אם אני סטרייט, או אם אני גיי, או אם אני זה לא משנה. ברמה הביולוגית, הגוף צריך את ה... הוא צריך את המרחב הזה. <מח> גם גברים צריכים מרחב נשי, וגם גברים צריכים מרחב זכרי, אבל נשים לא יכולות להיות רגועות. שמתי שרמת הטסטסטרון שלהם גבוהה, הן יכולות להיות רגועות באנרגיה הנקבית שלהם. Mm -hmm. ואצל גברים זה הפוך, גברים לא יכולים להיות רגועים באמת מתי שרמת הטסטסטרון שלהם נמוכה. כשרמת האסטרוגן okay. אצל גברים גבוהה, משהו שם לא מתיישב להם 100%. אסטרוגן גבוה אצל גברים גם עושה להם תופעה של ציצים, כן. של שדיים, ורואים כן. את זה בחוף הים. כן. זה, זה אסטרוגן גבוה אצל גבר עושה את זה ועושה את ההרמונית המוגדלת שדיברת קודם. ولا. אז עושים בדיקה לזה, ומתחילים לעבוד מי עם מי זה מי. גם בעניין של רפואה מונעת. אז יאללה, בואו נסכים את, את הפרק. זה רק מאותת לי, מאוד חזק, מה שאתה אמרת, על זה שאנחנו קצת מחוץ לטבע שלנו. כן. מחוץ לדבר הטבעי, מחוץ לסביבה הטבעית שלנו. ולכן יש מקום להיעזר בדברים נוספים ובאיזון הורמונלי, גם מבחינת התזונה, פעילות גופנית, שינה. צורת מחשבה, להיות äh, בכל מיני, כמו שאמרת, דברים של לעשות עם נשים, להוריד קורטיזול, אם זה בריקודים, אפילו ריקודי בטן, דברים כאלה. אבל יש גם äh, מקום, בגלל שאנחנו לא בשביבה טבעית, לתת גם איזון הורמונלי בהורמונים זהים ביולוגית. Mm -hmm. זאת אומרת, תחליפים של הורמונים. ולא כן. התחלנו בכלל לדבר על סכרת. זה דור חדש של זה. וסכרת, כן, זה, זה אותו דבר, זה אותם דברים, זה יושב mm -hmm. על אותו ציר. זה מתבטא... יש מלא סוגים של סכרת, אבל... כן, יש את הסוג 2. בעיקר אנחנו מדברים בסוג 2 שהוא קשור לתזונה. כן. והוא גורם להשמנה, והשמנה גורמת... יודעים שהיום השמנה גם מעלה את הסיכון לסרטן, כמובן לחץ דם גבוה, ועוד מחלות נוספות. היום יש סוכרת סוג 3 שמדברים על דימנציה, וכל המחלות של המוח. שהן קשורות לסוכרת סוג, מה שקוראים לזה סוכרת סוג 3. זאת אומרת, זה סוכר, עודף סוכר, עודף אינסולין, שמשפיעים על הרקמה של המוח. וואלה. ואז משם נוצרים הרבה מאוד שיבושים וזיכרון. ישב פה גל צחייק, הוא אמר שהוא ישב, הוא למד, לומד פסיכולוגיה, והם עשו מחקר על השפעה של סטרס על סכרת סוג 2, והתוצאות של המחקר היה שב-98% מהמקרים של הסכרת סוג 2, המקור של זה זה סטרס. אפשר גם כמובן לקשר את זה לתזונה ולסוכר, כי זה קשור ביחד, אני בשני... קורטיזול גבוה עושה שאט דאון למערכת ההורמונלית. כשאני בסטרס, אני רוצה גם לצרוך יותר סוכר ויותר אנרגיה זמינה, באופן טבעי אני אשאף ליותר מתוקים, וזה יחמיץ, יפוך את כל הגוף שלי לחומצי יותר, וגם... וה-T4 לא הופך ל-T3, כן, כי כשקורטיזול גבוה, אז הוא... לאורך אז הוא משבש שם את הפעילות של האנזים. ואז הגוף לא צורך נכון ולא מפרק נכון בסוכר. טוב, אנחנו יכולים לדבר עכשיו. לא, אבל זה הכל קשור. קשור אחד לשני. זה הכל קשור. קשור אחד לשני. הסטרס הרגשי גורם לסטרס שבא לידי ביטוי. התקשורת בגוף היא באמצעות הורמונים. אני חושב שלפעמים אנשים מאוד מאוד נאבקים בהם. מה היית מציעה לאנשים שמאוד קשה להם לעשות הפסקה, להוריד בסוכר? יש אנשים שמאוד מאוד אוהבים מתוקים, מאוד אוהבים סוכר, מאוד אוהבים גלוטן, זה מאוד נוח לאכול גלוטן. <אח> אין בעיה מה... עם זה. יש, תראה, יש שתי אסטרטגיות בחיים כשרוצים לעשות שינוי. אולי יש יותר, אבל בוא לא נתרכז בשתיים כרגע בשביל המטאפורה שאני רוצה להעביר. זה שאתה יכול, אם יש לך דלי מים אה, מלוכלכים, ואתה רוצה לשנות את תכולת הדלי, אתה יכול לא לשפוך את כל הדלי ולהתחיל למלא אותו מחדש. או שאתה יכול לקחת את הדלי הזה, ורק להוסיף מים נקיים. <אח> זה ייקח יותר זמן, אבל הדלי הזה, בסופו של דבר, <אח> יתנקה. יתנקה. וזה מה שאפשר, והאסטרטגיה יותר נוחה ופחות שגורמת סטרס לגוף, והיא מתאימה להרבה מאוד אנשים. זאת אומרת, לא להוריד שום דבר. אל תורידו שום דבר. אתם אוהבים את הקפה שלכם בכיף, אתם אוהבים את הסנדוויץ' שלכם בכיף, את העוגה, אין בעיה. אבל בואו תשתו יותר מים. הכי פשוט, מים. ואז לא התחלנו לדבר על מים, שזה עולם שלם של ידע. הרי כל האינפורמציה עוברת על גבי מים. כן. Okay. היא שתה בגוף על גבי מים. כן. Okay. וגם המערכת ההורמונלית. ואני הייתי בכנס אדיר של מטאבוליזם שהיה בארץ בחג שבועות האחרון. ודיברו שם, אני ישבתי וציפיתי לשמוע, והיו מרצים בינלאומיים מכל העולם. Mm -hmm. תותחים. והם דיברו על כל מיני דברים, ומולקולות, והורמונים, ואינסולין, וזה יורד, וזה עולה, וסבבה. וכל אחד מהם הגיע בסופו של דבר לנקודה שהוא דיבר גם על מים. כי אם הגוף מבפנים מיובש, זה לא שיש לנו צמא או משהו, אלא מבפנים הוא מיובש, כי אנחנו לא שותים מספיק, אז הוא יתחיל לייצר שומן. כי כאשר הגוף לוקח ומייצר שומן, כשהוא מפרק אותו, נוצר... נוצרות מולקולות מים. מים. ואז המים האלה נכנסות פנימה, לא אנחנו מדברים בתוך הגוף, במטאבוליזם כן. של התקשורת בתוך התאים. כן. אז מים, אם אנחנו נשתה יותר מים, אז אני אומרת לאנשים, את רוצה לשתות 4-5 כוסות קפה, בסדר. אבל לפני כל כוס קפה, תשתי כוס גדולה של מים. אפשר, בזמן שאת מכינה את הקפה, תשתי את כוס מים. יפה. ואז כבר זה מתחיל לדלל את הזה, וזה זה תהליכים. זה לוקח קצת יותר זמן, אבל עושים את זה. ואז רואים שהגוף מתחיל להיות יותר וזה נקי. וזה מתגמל, אז התגמול הזה כבר... נכון. לא לך לרצות לעשות את זה עוד. ולאכול סלט אחד ביום, יש המון mm -hmm. אנשים שלא מגיעים לזה, mm -hmm. אפילו לא אוכלים סלט בשבוע. אז פתאום לאכול סלט ביום, זה כבר משנה את חילוף החומרים בתוך הגוף. כן. ואז כמות הסוכר והדיזייר, הצורך בסוכר יתחיל לרדת, וכל המערכת מתחילה, החיידקים מתחילים להרגיש אחרת, ואז כל הגוף מתחיל זה. מהמם. כן. טוב, דיברנו פה הרבה דברים היום, אז אני רוצה להודות לך. כן, היה מרתק. תודה רבה, דן. תודה רבה שהתארחת אצלי, שהתארחתי אצלך. כן. <laughs> <laughs> ואם אהבתם <laughs> את הפרק הזה, תפיצו אותו, תעבירו אותו הלאה, אני חושבת שזה יכול לעזור להם, כי זה יכול, לפי דעתי יש פה מידע סופר סופר מעניין, פרקטי וישים שאפשר כבר עכשיו ליישם, <תודה תודה> לעזור לנו. נכון. זה ירקע בעצמנו, רבה. תודה, אדוני. נתראה. <תודה> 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 זהו, עד לכאן הפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט selfheil.co.il/פודקאסט את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר selfheal.co.il. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם? את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים או כל הערה והערה אחרת שיש לכם? מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל, דן, שטרודל, selfheal.co.il או בפייסבוק שלי, facebook.com/רפואת על. אם אהבתם את הפרק הזה, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק לעצמכם. בטוח שיש לכם חברים שרוצים גם לרפא את עצמם. שתפו אותם ושטחו להם את הפרק הזה. ומילה אחרונה, אבל חשובה, אם קיבלתם השראה מהפודקאסט ואתם מרגישים יותר רווחה נפשית וגופנית, החלטתם שאתם רוצים לרפא את עצמכם או להוביל תהליכי ריפוי, ואתם רוצים ומוכנים לעשות את מה שצריך כדי לגרום לזה לקרות, אני מזמין אתכם לבדוק את תהליכי העומק וההכשרות המקצועיות שלנו באתר. selfheel.co.il. אני דן לוסטיג, שמח שהאזנתם לפרק ונשתמע בפרק הבא.